אוקיי, טוב, אז סליחה על הדיליי, אבל יצאנו לדרך. אני שמח ונרגש לארח את דניאל פרץ, אהוב ליבנו, נשמה, מה העניינים, איך אתה? אהלן איתן, ערב טוב. עזוב זהו, את איתן, יש פה 1,000 אלופים ואלופות מכל הארץ. איזה כיף לשמוע ככה ולדבר איתכם קצת, במיוחד בזמן הזה. אז יאללה, אני פה בשבילכם ואתם פה בשבילי. אלוף, אז אני יכול להגיד לך שיש פה מסיבת פיג'מות של קבוצות כדורגל שעשו, יש פה מהורים, ממשפחות, מהדרום, מהצפון, אז אחד, תודה לך על הזמן. מאיפה באת, איפה היית? תן לנו רגע את הלו"ז שלך להיום. אני פה במינכן, אני בדירה שלי. היה לנו אימון בבוקר. הסדר יום הוא קצת יותר מרק אימון בוקר. אחר הצהריים הגעתי הביתה, נחתי קצת, עשיתי איזושהי הליכה, אכלתי ארוחת ערב ועכשיו אני איתכם. איזה כיף. אז אחד, תודה. תודה על הזמן, תודה שהתגייסת באמת לתת לנו מעט מההשראה המטורפת שאתה נותן לכולנו, בטח בימים האלה שפה כולנו באמת בימים קשים ובימים מאתגרים, אבל בימים שאנחנו הולכים לנצח אותם באמת כמו גדולים. אז אחד, תודה אדירה על זה. ובאנו לדבר על האומץ לחלום. באנו לדבר על הדרך, על הטיפים, על הדברים שאולי תוכל לתת לנו מאחורי הקלעים, ורציתי להפתיע אותך ולפתוח איתך בשאלה, אם זה בסדר. כאילו, אתה רואה פה את התמונה שאני משתף? כן. אז זאת התמונה שלך היום, כן? כנראה חלום גדול והגשמה מאוד מדהימה, אבל אני דווקא רוצה רגע לקחת אותך מהתמונה הזאת, דווקא לתמונה הזאת. אתה זוכר? יואו, אתה זוכר את הרגע גדול, הזה? גדול, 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 כן, בטח. מי זה הילד הזה? מה הוא חלם שם? מה עבר לו בראש? ספר לנו עליו. זה ילד שמאוד מאוד מאוד אהב כדורגל, שכל המשפחה שלו המורחבת מאוד אהבה כדורגל, תמיד משאני ילד אני זוכר את עצמי עם הבני דודים שלי, עם החברים שלי, כל היום הולכים לשחק, אם זה בהפסקות, מחוץ לשעות של בית ספר, מחוץ לשעות של האימונים, כל היום, אתה יודע, יוצאים לשחק ופשוט נהנים, זה הדבר שהכי אהבנו לעשות. וגם התחלתי לשחק במכבי תל אביב עם כל הבני דודים שלי ביחד. וזה ילד שלא חשב יותר מדי, הוא פשוט כל כך אהב לשחק ונהנה ממה שהוא עושה. ולאט לאט, בגיל קצת שהייתי יותר נער, זה גם כבר נהיה ממש חלום והבנה שזה מה שאני רוצה זה המקצוע שאני רוצה בו, זה מה שאני רוצה לעשות שאני אהיה גדול. אתה זוכר מתי יש את הרגע הזה שילד אוהב פשוט לשחק כדורגל ונהנה, ולא חושב יותר מדי רחוק או חלומות כמו שאתה משתף ומספר? אתה זוכר מתי הרגע הזה שאתה כבר אומר, רגע, זה לא איזה הנאה, זה הנאה שאני רוצה לקחת אותה עד הסוף? כבר בגילאים 11-12 אתה כבר יודע שאתה רוצה לעשות את זה, ואני חושב שסביבות גילאי 14-15 אתה כבר ממש מבין שזה מה שאתה הולך להיות, שאתה קרוב לשם, וכבר אז אתה יודע, אתה מתחיל לחלום, ואלה הגילאים. טוב, אז הבאתי לך עוד איזה תמונה. וואי. שיתפו אותי שאתה יודע, יש לך באמת רגעי מצלמה שאתה אפילו לא יודע, את זה אתה זוכר? בין כמה אתה פה? פה אני בן 12, אני זוכר לפי המדים. אוקיי, אני אוקיי. זוכר לפי המדים. וכן, האמת שזה סרטון שגם קפץ לי לא מזמן. זה סרטון ששלחו לי אותו גם, אתה יודע, זה סופר מרגש. אני ממש זוכר את זה, ממש, הכל. טוב, אז אני עשיתי לך את הפדיחות של זה, של חיים שכאלה, ואתה יודע, נמצאים איתנו ילדים מכל הארץ, וילדים עם חלומות, ולכל אחד מאיתנו יש אותו. אם אתה יכול רגע לתת לנו אולי את אבני הדרך, או את העקרונות שליוו אותך לאורך הדרך, כי כשרואים שחקן שהצליח וקפץ, וזה לא משנה איפה, כן? כשאנחנו רואים תמיד את השורה התחתונה, שחקן שמצליח, שחקן שמפקיע גול, שוער שחותם בקבוצה גדולה, אז תמיד רואים את התוצאה הסופית. אתה יכול לשתף אותנו קצת על הדברים בדרך שלא הרבה יודעים?
כמובן, תשמע, לתת עכשיו את כל אבני הדרך ברור. זה לא משהו ככה באמת על רגל אחת, אבל אני באמת אתן את הרגעים המשמעותיים ואת העקרונות שאני הכי לוקח איתי, ובוא אני אתן לך נגיד כמה שאני הכי מאמין בהם, זה אחד זה אמונה עצמית, אמונה וביטחון עצמי, שאני חושב תשמע, כל עכשיו משהו שאני אגיד, אי אפשר בלעדיו, לדעתי להצליח. יהיה המון אנשים בדרך של כל שחקן ושל כל ילד, ולאו דווקא בכדורגל, בכלל בחיים, שאנשים יפקפקו בך או לא יאמינו בך, ואתה לא צריך פשוט לשמוע על הקולות האלה. זה לא פשוט, זה לא פשוט, כי יש מאמנים שאתה תגיע ואתה לא תשחק, וגם לי את הדברים האלה. גם אני חוויתי את החוויות האלה, אבל אתה חייב להישאר לעצמך נאמן בראש, ולהאמין ביכולות שלך, להישאר נאמן לחלומות שלך. ופה מגיע עוד עיקרון, שהוא, אם זה מקצוענות ועבודה קשה, שיש בתוך התחום הזה כל כך הרבה אספקטים, שזה לא נגמר ותמיד יש לאן להשתפר, וגם אני היום, בכל אספקט אני ממשיך להשתפר, אם זה יחידות עוד אימון במגרש, שזה לדעתי הדבר שהוא באמת הכי חשוב, כי בסופו של דבר זה מה שאתה עושה, יש יחידות של חדר כושר, יש שינה, יש תזונה, יש מנטלי, יש באמת כל כך הרבה דברים, יש ניתוח וידאו שלכם משחקים, באמת, זו רשימה שלא נגמרת, וכל אספקט כזה אתה יכול לקחת אותו עוד צעד קדימה, ועוד צעד קדימה, באמת עד שאתה מגיע לטופ של הטופ, שגם לי יש עוד דרך ארוכה בכל אספקט להגיע לזה, שזה באמת אתה רואה רק נגיד כמו שחקנים כמו קריסטיאנו רונלדו, שרק הם ממש שם, ובאמת זה חלק מהעקרונות שהביאו אותי לפה, ושיקחו אותי מפה. דיברת על האמונה והביטחון, שזה אולי החלק הפנימי, ודיברת על המקצוענות ועל העבודה, שזה החלק של התכלס של המגרש, ושל האימונים, ושל ההתמדה והמקצוענות שכל מי שמכיר אותך יודע. אם הייתי לוקח אותך רגע דווקא לאמונה וביטחון, כן? איך, אתה יודע, ונמצאים איתנו אתה יודע, ספורטאים צעירים, ילדים, הורים, בוגרים, ועד, אתה יודע, המאמנים ואנשים שחווים היום את החיים, ולכל אחד יש איזשהו רגע, ואתה יודע, המלחמה הזאת פתאום כאילו עצרה לנו איזשהו חלק מאוד מאוד משמעותי, כאילו, אתה מכיר את זה שאתה מתחיל איזה משהו, ואני זוכר את זה אולי אתה יודע, בדרכי ככדורגלן מכבי חיפה, אז אתה כאילו מתחיל קריירה ופתאום משהו נעצר. אז בספורט יכול להיות שזה מורידים אותך לספסל או שזה לא מסתדר. כרגע אנחנו מרגישים שנעצרו לנו החיים, ואתה זוכר איזשהו רגע שבו באמת חווית איזשהו משבר או קושי משמעותי, שהוא היה באמת, אתה יודע, לא בקטנה, ששם האמונה באמת החזיקה אותך? אתה זוכר איזה אחד כזה שאתה יכול? כן, כן, יש כמה. אני זוכר שבנערים הייתה שנה שכמעט ולא שיחקתי, זה הנערים ג' וניתן לך כבר כמה ברצף, אתה יודע, בהתחלה של הנבחרת, תמיד הייתי מוזמן לסגל הרחב כזה, וכל פעם שהייתה טיסה, טורניר, משחקים, רגע לפני, אימון לפני, היה איזה 4-5 פעמים ברצף שפתאום לא טסתי, שממש כאילו הייתי עד הרגע האחרון ולא טסתי. ואתה יודע, יש המון רגעים כאלה, שבאמת כל בן אדם עובר, אבל כמו שאמרתי, אני הצלחתי להישאר נאמן לעצמי גם ברגעים הקשים, ועוד שנה שלמה במכבי, גם שלא שיחקתי, השנה הראשונה שחזרתי מבית"ר תל אביב, הייתי שוער שני, ולא שיחקתי שנה שלמה ברצף, שזה המון, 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 אבל צריך גם לדעת לקחת גם במצבים האלה יש יתרון, וקודם כל זה מאוד חישל אותי, התקופה הזאת, וזה גם, התקופות האלה נתנו לי את הביטחון לבוא לפה לביירן, בידיעה שאני לא אשחק בהתחלה, הרבה, ונתן לי את זה שאני יודע שאני יכול להתמודד עם הדברים האלה, אז זה שחוויתי את זה בגיל קטן, אתה יודע, כל דבר מחשל, ובאמת אני מאמין שבחיים כל דבר שקורה יש לו סיבה, וזה באמת הביא אותי פה יותר מחושל, ואת הזמן הזה שלא שיחקתי, אני יודע לנצל, אם אני יודע שאם יש יום בשבוע שהוא היום משחק, שאליו אני צריך להגיע פרש, אז יש לי את היום יומיים לפני שאני צריך קצת להוריד, אז פה אני לא מוריד, ואני יודע שאני יכול להתאמן הרבה יותר חזק ויותר חזק,
וגם במשחק אני יכול להרוויח עוד יחידה שגם אם היא לא הכי פיזית, כי אין מה לעשות, יכול להיות שבסיטואציה מסוימת אני צריך לשחק, אז גם אם אני אשב על ספסל, אז אני אעשה אימון שהוא קוגניטיבי יותר, אימון שהוא חשיבה יותר, בבוקר של המשחק, ובבוקר אחרי כבר ישר, אתה יודע, אימון כוח רגליים, לאימון קבוצה, להישאר לאקסטרה, אז יש המון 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 דברים, שאתה יכול פשוט לנצל את הסיטואציה לטובתך ולהשתפר יותר. תגיד, אני אשאל אותך שאלה, דיברנו לפני, מתי זה? איזה שבועיים, היית ככה על האופניים, נכון? במתחם אימונים, וזה היה איזשהו רגע שבו באמת כבר נחתת שם, וכבר אתה נכנס שם לעניינים, ואחד הדברים שאולי הכי מעניין, אני חושב, באמת לדעת ממך, כי בספורט אתה שווה לפי הניצחונות או ההפסדים, נכון? כאילו, כולם ימחאו לך כפיים כשאתה מנצח, קצת פחות כשאתה מפסיד. כן, כלפי חוץ. מה? כלפי חוץ, בדיוק. בדיוק, כלפי חוץ, בספורט אנחנו נמדדים על הישגים. נכון. והשאלה שבאמת מעניינת אותי, כי דיברת על אמונה וביטחון, מה ההמלצה שלך אלינו לגבי היחס שלנו למשברים והצלחות? זאת אומרת, איך אתה לקחת הפסדים ואיך לקחת הצלחות שגרמו לך מצד אחד, אתה יודע, לא להוריד רגל מהגז כשהולך, ומצד שני לא להתבאס ולהכריז על דרמה כשלא הולך. איך אצלך זה יתנהל? כי אני יכול לשתף רגע משהו עם כולם, יש בך משהו שמצד אחד אתה מאוד מאוזן, מצד שני אתה שאפתן בטירוף. יש לך איזה חיבור בין שניהם. שתף אותנו רגע. כן, קודם כל, תשמע, אין מה לעשות, אני גם בן אדם, אין בן אדם שהוא לא אמוציונלי. וברור שבאחרי ניצחונות גדולים או אחרי הפסדים כואבים, כן יש אמוציות, ואתה כן מתבאס, אבל אני מצליח מאוד איכשהו לשמור על האיזון הזה, כמו שאתה אומר, ואני פשוט יודע לעשות לעצמי את הקאט, אחרי נגיד היה לנו ניצחון גדול, אז אני אלך, אני אצא עם החברים, אני אחגוג, אני אשמח, אבל אני יודע לעשות לעצמי את הקאט ולחזור לשגרה, אם זה בוקר אחרי, אם זה שעתיים אחרי, אתה יודע, באמת תלוי בסדר גודל האירוע, ואותו דבר כלפי הפסדים, אני כן יכול להיות קצת קשה עם עצמי, כן יכול להיות קצת בבאסה, אבל אני משתדל פשוט שזה לא יהיה לי את הרכבת הרים הזאת. אני יודע בשני המקרים לבוא ולתת לעצמי את הקאט, ולחזור לעצמי לשגרה, לשאיפות שלי, ובאמת, אתה יודע, זה הכל איזושהי תוכנית ארוכת טווח שיש לי, שאני פשוט לא נותן לרכבת הרים הזאת להשפיע עליה. אתה מרים לי להנחתה לשאלה הבאה, שגם קצת נשאלה וגם ביקשו ממני שאני אעלה אותה לגבי המטרות שלך. זאת אומרת, איך אתה מציב מטרות? זאת אומרת, איך זה עובד? אתה מציב רק לאימונים, אתה מציב למשחקים, אתה מציב רק חלום, זאת אומרת, איך זה נראה אצלך ביום-יום, בקריירה? האמת שזה משהו שלקחתי ממך הרבה מהצבת מטרות שלי. המטרות שלי מתחלקות להרבה, יש לי מטרה לעוד 5 שנים, שזה, אתה יודע, מאוד דומה כבר לחלומות. משם המטרות שלי הולכות למטרות שנתיות, שזה איפה אני רואה את עצמי בעוד שנה, שזה גם סוג של בין, זה כבר שילוב של חלום ומטרה כזה, ומשם זה כבר הרבה יותר קל. אחרי זה יש לי רבעונים, שזה 3 חודשים, שזה כבר הרבה יותר מוגדר, הרבה יותר קל להגדיר מספרית, כי אתה הרבה יותר יכול לנבא מבחינה לוגית מה יקרה. אז יש לי כל מיני, אני אמשיך רגע בסדר שאני עושה, אז יש לי את הרבעוני, אחרי זה יש לי חודשי, יש לי שבועי ויש לי יומי. ממש ככה אני עובד. ואתה יודע, ככל שזה יותר קרוב, שזה היומי, זה באמת הכי קל, אתה פשוט רושם לך מה אתה הולך לעשות באותו יום. מה, קם בבוקר, רושם, פתק, נוטס, פלאפון, איך זה? יש לי יומן. יומן. יש לי יומן יומי, שממש יש לי מקום בו למשהו כמו 10 מטרות, משהו כזה, אני לרוב לא משתמש בכל 10, ויש לי ממש כזה, אתה יודע, זה לאו דווקא רק על כדורגל, יש לי הרבה תחומים שיש לי בהם מטרות, כמעט בכל תחום, אני חושב שמטרות זה משהו שמאוד מאוד עוזר לך להשיג את מה שאתה רוצה, או לפחות שולח אותך בכיוון הנכון, גם אם אין לך עכשיו איזושהי מטרה ברורה שאתה רוצה, אני חושב שגם אם רק תגדיר איזושהי מטרה, זה מאוד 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 יעזור לך ללכת בכיוון, וגם אם תרצה אחרי זה לשנות בדיוק קצת ימינה, קצת שמאלה, אתה כן צריך איזשהו מגדלור כזה ללכת אחריו, גם אם זה לא מדויק מה שאתה רוצה.
אז יש לי, אתה יודע, יש לי את המטרות שלי, אם זה בתזונה, אם זה ביחידות אימון, אם זה אפילו, אתה יודע, לשמור על קשר עם משפחה וחברים, להרים טלפון לכל האנשים שקרובים אליי, או איזה של מטלות שאני צריך לעשות. אם זה ללמוד שפה גרמנית, אז באמת, כאילו יש לי ממש ממש מטרות להכל, אם זה מטלות של הבית, באמת, אתה יודע, כאילו יש המון דברים שאני פשוט רושם, זה הרבה יותר קל, אני מאמין גם שהדברים נכנסים ככה לראש טוב. מדהים, אני חושב שזה סופר חשוב שכל מי שאיתנו באמת ישמע את זה. אגב, לא ניכנס בטח לא למחקרים ולא אבל כשחוקרים מטרות, ואתה יודע, קשקשנו על זה קצת, אבל המחקרים שבעצם מספרים מה גורם לבן אדם להיות במוטיבציה לעבר ההישגים שלו, זה בדיוק מה שדניאל שיתף כאן, זה שיש לו מטרות ארוכות, ובו זמנית יש לו מטרות בינוניות ומטרות יומיות. זאת אומרת שאנחנו יכולים אולי באמת להזמין אתכם גם לכתוב עכשיו, דווקא עכשיו את החלום שלכם, שזה יכול להיות ל3, 5, 10 שנים, ואז לכתוב את המטרה השנתית שלכם, מה אתם רוצים להשיג את סוף העונה, ואצל כל אחד זה משתנה, בתפקיד שלכם, בחיים שלכם, בעבודה שלכם, אבל אז יש את המטרה הכי חשובה, שזה המטרה היומיומית, והמחקרים וכל בכלל, כל מה שנחקר על השגת מטרות אומר שמי שיש לו מטרות מיידיות, שמחברות אותו לעתידיות, זאת אומרת, זה נקרא מיידי עתידי, זאת אומרת, אם אני יודע איפה אני רוצה להיות, ואני קם בבוקר ויודע לעשות צעד אחד הכי קטן, אז זה גם יגביר את המוטיבציה, זה לא אומר שמחר אני אהיה בחלום, אבל זה אומר שאני אתקדם אליו הכי הרבה. אז אתה מרביץ כל יום יומן. כן, כן, כל יום. הכלי, אני חושב שהייתי מת שתשתף אותנו, בטח ברמה המנטלית, זה ההדמיות שאתה עושה, זה המדיטציות האלה, אתה יכול לשתף אותנו רגע? כי אתה יודע, הרבה, אנחנו יודעים שיש לנו במוח כלי די מטורף, אם אנחנו יודעים להשתמש בו נכון, ושיתפת אותו לפני כמה חודשים שהשתמשת לא מעט בהדמיות, וביכולת לראות ולתכנן ולדמות את העתיד, ולא הרבה יודעים מה זה, איך זה עובד אצלך, אתה יכול לשתף אותנו? קודם כל זה משהו שבאמת הכרתי רק לפני כמה שנים, ומצטער שקצת לא הכרתי את זה לפני, כי זה כלי שהוא מאוד עוזר, אבל מצד שני אולי זה גם בא לי באמת בזמן מאוד טוב, שהייתי באמת מוכן לזה. וזה כלי באמת מאוד מאוד חשוב. תשמע, יש מדיטציות ויש דמיון מודרך, שאת שניהם זה משהו שאני מאוד מאוד נוהג ואוהב לעשות, זה עושה לי טוב. מדיטציות, אני אוהב ככה אולי יותר לפתוח את היום, זה משהו שמאוד מרגיע, להתרכז ככה בנשימה, שקט. זה גם משפר את הריכוז, אז אני גם רואה את זה ככה בעוד אימון ריכוז, ואתה יודע, בהתחלה היה לי לא קל להתחיל מדיטציות, אתה יודע, כל שנייה קופצת מחשבה, יורדת מחשבה, אתה מפספס בנשימה, אבל אחרי כמה פעמים, אתה יודע, שעשיתי והבטחתי לעצמי שאני אתמיד, אתה באמת מרגיש את האפקטיביות של זה. ודמיון מודרך, אני חושב שזה באמת אולי הכלי הכי חשוב לי, אולי במנטליות זה משהו שהכי עוזר לי, וכל פעם שיש רגעים של חוסר ביטחון, כמו שלכל בן אדם אחר יש, אני לוקח את עצמי לשם, אני מדמיין את עצמי במקום שאני רוצה להיות, בדרך שלי למקום הזה. אתה יודע, יש לך פודקאסט אחד שעשית, שאני שומע אותו לפחות פעמיים בשבוע, מדיטציית הניצחון, איך קוראים לזה בדיוק? כן, יש שניים, אחת מהם שיתפת אותי, אולי נשתף אולי עם כולם אחר כך. לשתף עם כולם אחר כך, אני חושב שזה... מה אתה רואה שם? שתף אותנו, איך זה נראה? כולנו יכולים לעשות את זה, וכולנו יכולים לדמיין את התוצאה, את העתיד. אני יכול לספר לך שהייתי, זו הפעם ראשונה ששמעתי את המדיטציה הזאת, היינו ביורו שלנו, והמדיטציה הזאת, מה שבעצם היא עושה, אתה נכנס לאיזשהו דמיון מודרך, ואתה פשוט רואה את עצמך, אתה מדבר כמובן ברקע, ואתה ככה מדריך אותנו לראות איזושהי תוצאה שאנחנו רוצים לראות, וככה ממש אתה מרגיש את התחושות, את כל האנשים שיהיו איתך מסביב, את הריחות, באמת הכל מהכל, אתה גורם לתחושה הזאת לראות כמה שיותר אמיתית, ובאמת זה נותן לך הרגשה בסוף המדיטציה,
כשאתה יותר קרוב לשם משהיית מלפני. וככה זה ממלא ביטחון, ואם זה, יש לך גם עוד מדיטציה שאני מאוד מאוד אוהב, זה לפני משחקים גדולים, או אירועים גדולים, או מבחנים גדולים, אתה יודע, באמת רגעי שיא. אז אני באמת מאוד מאוד אוהב לעשות את הדברים האלה, כי זה עושה לי טוב, זה מכניס אותי לזון, זה מעלה לי את הביטחון, וגם נותן לי יותר רוגע ושקט. אתה יודע, לא תמיד אני אוהב לבוא עם הכי הרבה מוטיבציה, או הכי הרבה רעש למשחקים, כי לפעמים דווקא הגוף כשהוא יותר רגוע, קבלת החלטות היא יותר נכונה, ופחות אימפולסיבית, אז אני לא תמיד מאמין במוטיבציה. זה מאוד משתנה, כאילו, אני מאוד מרגיש את הגוף שלי, את הנפש שלי לפני משחק, ואני פשוט פועל כל משחק אינדיבידואלית בהכנה שלי בראש. אוי, זו נקודה סופר מדהימה, כי הרבה, אתה יודע, הרבה ספורטאים, שחקנים בכלל, אתה יודע, בני אדם לפני רגעים חשובים, זה יכול להיות, אתה יודע, פגישה חשובה, משחק חשוב, אימון חשוב, אז או שיש את התפיסה אחת שאומרת, בוא נוריד לחץ, נכון? או שמצד שני אומרים, בוא נעלה מוטיבציה כדי שיהיו בביטחון, ואתה בא ואומר, שרגע, אבל אצל כל אחד זה שונה, יש חלק שצריכים באמת יותר להירגע, ויש חלק שצריכים יותר באמת להכניס בתוכם את הביטחון, את המוטיבציה ואת האש. איך אתה מזהה מה נכון? כי זה משתנה, לפי מה שאתה... זה מאוד משתנה, זה משתנה כל משחק, כל שבוע. זה המון הרגשה של הגוף, זה תקופות. אתה יכול להרגיש, יש לי נגיד משחקים פתאום מאוד מאוד גדולים, שאתה כל כך מרגיש את המשחק הזה כבר עוד שבוע מלפני המשחק, וברחוב כל בן אדם שאתה פוגש, רק דבר איתך על המשחק הזה, ובקבוצה, לכל מקום שאתה הולך, אם זה חברים, שחקנים לקבוצה, כולם רק מדברים על המשחק, אז אתה לא צריך לבוא ולהכניס לעצמך עוד טירוף למשחק הזה. אז זה משחקים, אתה יודע, שאני ככה אוהב יותר להיות בשקט שלי, ברוגע שלי, לבוא, לחשוב איך אני עושה את הדברים, איך אני נשאר כאילו מרוכז נטו בפעולות שלי, מה שאני צריך לעשות. ומצד שני גם, אתה יודע, יש משחקים פתאום שאתה מגיע אחרי משחק מצוין שעשית, ואתה בא לפעמים כאילו, אתה יודע, באיזשהו היי כזה, אז דווקא כן לתת עוררות למשחק. או שאם אתה מגיע נגד קבוצה שהיא אנדרדוג מובהק, אז לפעמים יש איזושהי שאננות, אז גם להכניס את עצמך כן יותר לאטרף של משחק, ולבוא כאילו עם יותר מוטיבציה, וכן להכניס לך את המשחק הזה יותר ויותר לראש. אז אני כבר מאוד מאוד מכיר את עצמי, וגם לקח לי זמן להכיר את עצמי, במה אני בדיוק צריך לפני כל משחק. אז זה בנוסף לדברים, אתה יודע, שיש לי יותר גבוהים שאני עושה לפני משחקים, אבל זה משהו שהוא כן מאוד, מאוד דינמי אצלי, ההכנה בראש שלי למשחק. וואו, זה סופר חשוב. מי שאיתנו ובטח שומע את זה, אז אולי חשוב באמת שנתבונן לפני אימון, לפני משחק, לפני יום, האם אנחנו בשאננות או שאנחנו בלחץ יתר. זאת אומרת, תחשבו כמו... כמו גרף כזה, סוג של גרף. בדיוק, בדיוק. והגרף הזה הוא גרף שבו בצד אחד אני ממש שאנן, כאילו שם פס על המשחק, שם פס על הפגישה, שם פס על המטרות, ובצד שני אני ממש בלחץ, פאניקה וחרדה. והיכולת שלנו כבני אדם, בטח כספורטאים, היכולת שלנו לשים לב איפה אנחנו נמצאים, עוזרת לנו להבין מה לעשות. אז דניאל שיתף, וכולנו יכולים עכשיו לעשות את זה, זה כשאני שם לב שהלחץ גדול מדי, אז להגיד לעצמי, היום משחק חשוב, היום זה היום הכי חשוב, זה עוד יותר מכניס לחץ, אז צריך להוריד. והפוך, אם אנחנו מרגישים שאנחנו שאננים מדי, או שזהו, נתנו צמד, או עשינו משחק טוב, או עשיתי עסקה מצוינת, אז דווקא שם אתה אומר להרים קצת, או להגביר טיפה את הלחץ. כן, בדיוק. תגיד, מה המחשבות שלך כרגע על אתה יודע, על ילדים שנמצאים איתנו עכשיו בארץ, ויש לך אתה יודע, יש לך את הניסיון, עברת לא מעט דברים, עברנו פה מלחמות גם כשהיית, ועכשיו אנחנו באחת כזאת ממש משמעותית. מה ההמלצה באמת הכי חשובה שלך עכשיו, לאלופים והאלופות שנמצאות פה איתנו? קודם כל, אתה יודע, אני אולי רחוק פיזית, אבל אני רוצה מאוד מאוד לחזק פה באמת את כולם, ובאמת היה חשוב לי לבוא ולהגיע ולדבר ולהעביר קצת הזמן, ואם אני לא טועה יש עכשיו גם אזעקות, אז עם אנשים בממ"ד אני שמח שככה אולי אני מעביר להם את זה טיפה יותר ברוגע, ובאמת זכותי, והלב שלי והראש שלי באמת כל הזמן איתכם, עם כל התושבים בארץ, גם שאני קצת רחוק.
וגם לי כאן לא פשוט, אתה יודע, להיות רחוק מהמשפחה שלי, מהחברים שלי, בתקופה כזאת. יש הרבה דאגות, לשמוע הרבה סיפורים מרחוק זה קשה. אבל תשמע, בעיקר לילדים, מה שחשוב לי להגיד זה שבתקופה הזאת תנסו כן לשמור על חיוביות ועל חיוך ועל שמחת חיים, ותעשו מה שאתם אוהבים. אתם לא יודעים מה זה בשביל ההורים שלכם ככה לראות אתכם מחייכים בתקופה כזאת, אז באמת תנסו כל הזמן לשמור על זה. ובאמת אני מאמין שהתקופה הזאת תסתיים בקרוב בעזרת השם, ונקווה לחזור לשגרת חיים כמה שיותר מהר, ועד אז תנסו באמת לשמור על חיוך. אמן, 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 אלוף. 1,000 תודות שאתה היית פה איתנו. יש לך זמן לשאלה מהקהל? יאללה. כן, איתן טל, אתה פתוח? אתה רוצה לעלות? הייתי אותך עם הרמת יד, נראה אותך? יאללה, בוא. תראה את האלוף כאן. איתן, מה נשמע? בסדר. בסדר? יופי, כיף שאתה איתנו. שתף אותנו, מאיפה אתה? אני מיבנה. מאיפה? מיבנה. מיבנה. אז יש לך פה קו פתוח לשאלה אישית, מקצועית, לא על המדינה, לא על המצב, משהו שבא לך הכי, הכי, הכי לשאול את דניאל אוקיי, גם אני שוער, אני משחק במכבי יבנה, אז יש לך איזה טיפ שאתה יכול לתת, משהו שיכול לעזור? קודם כל, יש לי המון, אתה יודע, אחד מהם נתתי עכשיו, שזה כל האמונה בעצמך, ואתה יודע, זה באמת ככה, ועברנו כל הפרק על זה. קודם כל, זה שאתה עושה את מה שאתה אוהב, זה מדהים, ותמשיך עם זה. יש לי שאלה תוספת. ברגעים האלה של החדר הלבשה, דניאל, בחדר הלבשה לפני האימון, לפני המשחק, הרגעים האלה של הלחץ, שפתאום הכל מתכנס לשם, ולפעמים הפה מתייבש, ואני זוכר המון המון רגעים של, לפעמים די הרגליים כבדות, הבטן מתהפכת, איך, יש לך איזה טיפ ככה, משהו לתת לנו, אולי איתן אתה מתחבר לזה, או שרק אני הרגשתי ככה, לא יודע, יכול להיות. איך מתמודדים עם הלחצים האלה של השנייה לפני שעולים? אני כבר מאוד מאוד מקבל אותם, אני נהנה מזה. אני נהנה מזה כי הבנתי, אחרי, אומנם אין לי המון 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 ניסיון, אני עוד עדיין נחשב שחקן צעיר, אבל אני פשוט התחלתי ליהנות מהרגעים האלה, כי גם מחימומים לא טובים, או מרגשות פתאום, כואב הבטן, כואב קצת הרגליים, כואב הזה, כשעולים למשחק באמת אתה שוכח מהכל. אז אני יודע כשאני אגיע לנקודה הזאת שמתחיל המשחק, זה כבר לא יהיה בראש שלי. אז אני נהנה מזה, ואני יודע שנגיד הבטן אצלי זה בא בבטן תמיד. הלחץ לפני רגעים גדולים, לפני זה, תמיד אני מרגיש את זה בבטן. אז כשאני מרגיש את זה, אני נהנה מזה. אני אומר לעצמי, הנה, הגוף שלי מרגיש כאילו, הגוף שלי מרגיש שהוא הולך עכשיו למשחק שמשחק של החיים שלי. אז אני נהנה מזה, אני אומר איזה כיף שהגוף שלי מבין, הגוף שלי יודע איפה הוא נמצא, אני במקום טוב, הוא מוכן, הגוף שלי מוכן, הוא רק מחכה שזה כבר יתחיל. אז אני לוקח את המקום הזה לשם, אני לוקח את המקום הזה, כאילו אני מכניס לעצמי לראש של, יאללה, הגוף שלך רק רוצה שתתחיל, כאילו יאללה, בוא ניתן לזה להגיע ונתפוצץ. זאת אומרת, בזמן שהרבה אנשים חושבים שכאבי בטן זה סימן של לחץ, אתה אומר, בונה, איזה יופי, הגוף שלי, כאילו מרוב שהוא כבר רוצה לצאת לדרך או להתפוצץ, הוא מוכן. אגב, אולי שווה לספר, איתן, אתה איתנו? שווה לספר שכשהבטן לפעמים מתהפכת או כואבת או יש פרפרים, אז כאילו לימדו אותנו שזה סימן שפחד ושלחץ, אבל האמת, אני אגלה לכם סוד, כשהבטן קצת כואבת, זה כי המערכת שמעכלת אוכל, מערכת העיכול נעצרת, ואז אנחנו פתאום מרגישים סוג של התייבשות כזאת בבטן, כי הנוזל שדואג לעכל אוכל נעצר, אוקיי? ובגלל שהוא נעצר אנחנו מרגישים מין כאבי בטן, אבל למה הוא בעצם נעצר? כי הגוף שלנו קולט שאנחנו הולכים לשחק ולהיות הכי בהתפרצות.
אז בגלל שהוא רוצה שנהיה כלילים, הוא נעצר כדי שקצת נלך לשירותים, נעשה פיפי ונשתחרר, ואז כתוצאה מזה, הגוף שלנו נהיה הרבה יותר כליל. אבל מה לימדו אותנו, איתן, שמה? שאם קצת כואב את הבטן, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו בלחץ וכל הדברים האלה. בדיוק, אז אם כואבת לך הבטן או יש לך פרפרים, תגיד לעצמך בדיוק את מה שדניאל אמר. זה סימן שהגוף שלי מוכן הכי טוב למשחק. מבין את הטריק? כן. אז דניאל, תודה על הטיפ, ככה מהבפנים, מהחדר הלבשה. ניתן שאלה אחרונה, ודניאל, ונשחרר אותך לישון. כאילו, אנחנו, כן? איתן, תודה. תודה שהיית והשתתפת. תודה, איתן. אוקיי, אני רואה את... איפה? הנה, נועם, בוא. יאללה. בוא, נועם, אני רואה אותך. מה נשמע, נועם? אתה יכול לשחרר את המיוט? ושאלה שלך. אני מיוקנעם, ורציתי לשאול אותך, יש רגעים כאלה באימון שפתאום אתה רוצה לשים הכל בצד, ללכת, להיות רגע לבד עם עצמך, לזרוק הכל, ללכת הביתה, אז מה אתה ממליץ לעשות במצבים האלה? כי במצבים האלה אני לא כל כך יודע מה לעשות. אתה מתכוון בגלל שיש לך דברים שמחוץ לכדורגל בראש, או בגלל דברים שפחות הולכים לך בכדורגל? גם שפחות הולך וגם שיש דברים בראש. כל החבילה. אוקיי, האמת שזה שתי תשובות שונות, כי האמת שהכדורגל הוא מקום בשבילי, מקום מפלט גם. כשיש קצת יותר בעיות אישיות, או אתה יודע, כל דבר אחר בחיים, כמו שלכל בן אדם אחר יש, מהרגע שאני עולה למגרש ומתחיל את האימון, אני מרגיש שכאילו המוח שלי נשטף, ואין לי שום דבר בראש, וזה באמת המקום מפלט שלי. אוקיי. יש לי קצת פחות מחשבות מחוץ לכדורגל כשאני למגרש, אבל כשאני למגרש, כן, אתה יודע, אין מה לעשות, אתה בן אדם ואתה ספורטאי, ואין בן אדם שאין לו אימונים פחות טובים או משחקים פחות טובים, וכן, זה מתסכל שלא הולך וזה מבאס, אבל דווקא ברגעים האלה תחשוב שאתה הכי צומח, כשאתה נלחם בזה, ואתה אומר לעצמך, אוקיי, אתה צריך לחזור לבייסיק, אתה צריך לחזור לדברים הכי בסיסיים, לפעולות הכי בסיסיות שלא הולך לך. ואם זה הפס הנכון, או לשחק קצת יותר פשוט רגע, לעשות פעולה שכן תעלה לך את הביטחון, כן תכניס אותך לאימון, תכניס אותך למשחק. באמת לעבור לדברים הכי בסיסיים, לפעולות הכי בסיסיות שאתה מכיר, ומשם לבנות את עצמך שוב ושוב ושוב. וזאת הדרך שלי להתמודד עם הדברים האלה. אוקיי, תודה רבה. אז מה אתה לוקח מפה? אלוף, מה אתה לוקח מהתשובה של דניאל? ברגע שאני בא לאימון, לשים את כל הדברים בצד, את כל הדברים שקרו בבית, כל הדברים שיש לך כרגע על הראש, לשים בצד, ולקחת את האימון הזה כי משהו שאני בורח כאילו עכשיו ממה שיש לי בראש. שאלה מדהימה דרך אגב, באמת, כל הכבוד. ממש, ממש לגמרי. והחיים והמשחק, תמיד יהיו לנו את האתגרים, ותחשוב על זה באמת, כי זה באמת שאלה מדהימה. אתה יכול לחשוב על זה, נועם, שבעצם ההתגברות שלך על האתגר, זה שרצית לפרוש מהאימון ועדיין נשארת, זו הצלחה מטורפת. כי אז אתה תוכל להביא את זה לעוד אימון ולחיים ולכל מקום, כי לכולנו יש תמיד לפעמים מחשבות שלא בא לנו, או שבא לנו לזוז הצידה ולהוריד את הנעליים או לזרוק את הכפפות וללכת. אבל הניצחון הכי גדול שלך הוא בכל זאת להישאר, ואחר כך לחשוב ולתקן ולראות מה אתה יכול לעשות. אז אם אני לוקח את מה שדניאל אמר על מטרות, תכניס לך מטרה מנטלית לאימון, של אני נשאר באימון, לא משנה מה, ואחר כך אני כמובן אבדוק מה אני יכול לשפר, מה אני יכול לקדם, אבל זה הצלחה, זה ווינריות נורא גדולה, ושאלה באמת מדהימה. תודה. אז תודה אלוף. תודה. טוב, דניאל, אנחנו סוגרים את השידור. ואחד רוצים לומר לך תודה, בנינו על 20 דקות, נשארנו פה כמעט 40. זמן עובר מעט שנהנים. מה? כן, אז מה אומר שנהנים, ואני רואה פה עוד מלא שאלות, ואני באמת חושב שיכולנו למלא פה עוד כמה שעות, אבל באמת באמת הנוכחות שלך כאן, וההסכמה באמת לתת פה לווינרים הצעירים שנמצאים פה את ההשראה, ולא סתם קראנו לשידור הזה להמשיך לחלום בגדול,
כי זה באמת אני מאמין להיות ווינרים, ואני חושב שזה המסר שלנו, כן, ששנינו לכולם, ובטח לעם ישראל. אז אחד, דניאל, 1000 תודות על זה, ובואו הספקנו לדבר על מלא, בלי לשים לב. כן, נכון, עברנו המון נושאים חשובים לספורטאי לכל בני אדם. ומילה לסיום, איפה המטרות שלך קדימה? איפה לא? איפה לא? תמיד אפשר למצוא מטרות, תמיד אפשר, אתה יודע, כל מטרה שאתה משיג רק נותנת לך רעב לעוד מטרה ולעוד מטרה. כן, אז זה מה שמדהים אצלך, יש תמיד איזו מחשבה שאם אני צריך להגיע לאיזה מקום, כן, להגיע לעשות משחק טוב, להגיע לקבוצה טובה, ועל הנייר להגיע לקבוצה מהטובות בעולם, זה אומר שהגעתי, ואצלך זה לא מפסיק. הרצון להשתפר, האובססיה להיות בעוד סנטימטר יותר טוב, בעוד מילימטר, ומזה כולנו, אני חושב, יכולים ללמוד. אז נשמה, 1000 תודות שבאת. באהבה. לילה טוב. גם לכל המאזינים פה ולכל הילדים, שיהיה לילה טוב. אלופים, תפתחו מצלמה, תעשו שלום, נעשה לכם באמת הזדמנות טובה, שנראה אתכם, שנראה את הפנים, עם כל הפנים והחולצות והעיניים היפות שלכם, שבאמת זכינו באמת ליהנות איתכם, ואני מקווה שנהנתם, ואני יודע שזה היה קצר, כי עם דניאל אפשר להיות באמת שעות, אני מבטיח להעלות את השידור הזה, כדי שתוכלו לראות עוד פעם, כדי שתוכלו באמת ליהנות ממנו, כי באמת מגיע לכם, ותודה שבאתם, תודה שהתאמצתם, תודה לכל המסיבות פיג'מות, ולכל מי שבא פה בזוגות או בקבוצות ונמצאות, ומתנצל שלקח לנו באמת איזה רבע שעה לעלות, כי באמת היה פה מפוצץ, אז דניאל, שוב, 1000 תודות, תמשיך לעשות טוב לעצמך, לעם שלנו, ובעיקר לחלומות הגדולים שלך, שהם השראה אדירה לכולנו. שוב פעם, תודה לך, תודה לכל המאזינים שבאו והקדישו את הזמן ונכנסו, ומקווה באמת שעזרתי, ושנתתי קצת השראה. ומאחל לכולם באמת שיהיה ימים טובים יותר, וגם עכשיו תשמרו על עצמכם, ויאללה, מאוחר, צריך לישון, לילה טוב. כן, בדיוק, יאללה, לילה טוב, לישון, מחר יום חדש, מתקדמים. ביי לכולם, ביי. ביי אלוף, ביי ביי. טוב, אהובים, אז היה לנו באמת, לא יודע, לי היה כיף, איך היה לכם? תכתבו, מה זה תכתבו? אתם לא מפסיקים להפציץ את הצ'אט, אז אתם מוזמנים בטח לרשום. אני כן ראיתי עוד מלא ידיים, מישהו עדיין רוצה לשאול שאלה מנטלית שקשורה לכל השיח שדיברנו על משחקים, על אימונים. הנה, אני רואה את מזרחי, ואני ממש רוצה לפנק אותך, אתה מרים יד, בוא. כתוב לי מזרחי, אני לא יודע איך קוראים לך, שתף אותנו. קוראים לי מתן. מתן, מה העניינים? מה קורה? בסדר. דבר אלינו. האמת שדניאל עדיין כאן, אני חייב לשאול אותו משהו. זהו, אני יודע, הוא פשוט, אני אספר לך, הוא הגיע, והוא כמובן הגיע אחרי אימון, והיו לו פגישות, אז תכננו חצי שעה כזה, 20 דקות, ונהיה ממש כמעט שעה, אז הוא המשיך, וזהו, אז אם יש לך שאלה ספציפית, אם לא, אם אתה רוצה לדניאל, אתה יכול לשאול ואני אשאל אותו. כן, אז... או שאני אגיד לך מה אני חושב שהוא היה עונה. כן, גם. תוריד את המצלמה, תוריד, אתה מצולם, יש לך את זה מוקלט, אני שולח לך, יש לך את זה ביוטיוב. תהיה איתי. מה אתה חושב שהיה, וואי, אני מתרגש. מצוין. העמדה הראשונה של דניאל. מה? העמדה הראשונה של דניאל. האמת שאני לא יודע, אבל נכון, אני ראיתי שזה נשאל, אני לא יודע, אני יכול רק לנחש, אבל אולי בוא נחשוב על שאלה נוספת שאותך מעניינת. אתה משחק, אתה זה, שתף אותנו. כן, אני משחק, אני שוער. ומה הדבר שהכי לקחת מהשיחה? את מה שהוא דיבר על על האלה וואי, שכחתי איך קוראים לזה, היה לנו מטרות, היה לנו דמיון מודרך. כן, על הדמיון מודרך. על הדמיון מודרך? אוקיי. כן. אז אחד אני יכול להגיד, לשתף עם כולם, יש לי פודקאסט שנקרא הביולוגיה של הווינרים, ושם למי יש ספוטיפיי? יש לכם ספוטיפיי? כן? אוקיי. אז אם תלחצו הביולוגיה של הווינרים, נראה לי שזה הדמיית תמונת הניצחון,
אז בתמונת הניצחון יש שם את ההדמיה שדניאל אהב ואוהב לשמוע. אז אתם יכולים גם לשים אותה וליהנות ממנה, ומתן, אתה יכול להשתמש בה לפני משחקים, אתה יכול להשתמש בה לפני אימונים, אוקיי? מה שבעצם עושה זה לוקח אותך לראות את השוער שאתה רוצה להיות, אתה מתחיל לדמיין את הפעולות שאתה הולך לעשות, וברגע שאנחנו מתחילים לראות בראש את הפעולות, נגיד שאתה יוצא לכדור גובה, או שאתה מדבר עם הרביעיית הגנה, או שאתה מכוון את השחקנים, או שאתה עולה באומץ, אז ברגע שאתה עושה את זה, וכשאנחנו מתחילים לראות בראש שוב ושוב את אותם דברים, אז אתה מרגיש כאילו שזה כבר קרה. ואז כשאתה בא למשחק, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, כן, אי אפשר לשקר ולעשות את זה פעם אחת. אם עושים את זה מספיק פעמים, אתה מרגיש שזה, בונה, זה בא לי קצת באוטומט. אתה מבין? וזה בדיוק הסיפור. תסתדר לך? כן, תודה רבה. טוב, מתן, תודה לך. תודה רבה. תודה לך. תודה לך. לילה טוב, לילה טוב. מורי כהן, הצטרף אלינו. מה נשמע? הרמת את היד כמו בכיתה, אני לא יכולתי שלא להעלות אותך. דבר אלינו. אתה יכול לפתוח את המיוט. שלום, אני מכפר סבא. העניינים. בסדר, אני משחק בעמדה של המגן השמאלי, וגם התחלתי תהליך של מטרות וכל מיני מדיטציות כאלה ומנטליות. אז רציתי מקודם לשאול את דניאל מתי הוא התחיל את התהליך, וכאילו באיזה זמן הוא קלט שזה ממש התחיל לעזור לו. זאת אומרת, באיזה שלב הוא התחיל להבין שהצד המטרות ומנטליות עוזר לו? כן. אז אני חושב שדניאל ענה על זה בשיחה, שבעצם זה לפני כמה שנים הוא התחיל באמת להתעסק בזה, אוקיי? ואני אומר את זה, הלוואי והיה לנו את זה קודם, ובן כמה אתה? היום? אני עוד שבוע בן 11. שזה מדהים שכבר עכשיו יש לך את היכולת באמת להתחבר למטרות. אז אני אומר, נראה לי שאתה מנצח אותי ודניאל בגיל שהתחלנו לעבוד עם מטרות ועם דמיון מודרך ועם להבין את זה, ואולי אחד הדברים הכי חשובים שאתה מציב מטרות, זה שהמטרות שלך לאימון ולמשחק צריכות להיות ספציפיות. אתה מגן שמאלי, נכון? נכון. אם יש לך מחר משחק, מה המטרות שאתה מציב? יש לי כל שבוע, אני מתמקד במשהו. נגיד פעם זה יהיה חילוצים, פעם זה יהיה כדורי עומק, פעם זה יהיה הכדורים הארוכים, פעם זה יהיה התקשורת גם עם עצמי בתוך הראש וגם עם השאר הקבוצה. אז זה כל פעם משתנה. ובהכנה לפני משחק אתה גם עושה מטרות? אתה גם מציב? כן, גם לפני אימון, וגם אני שומע הקלטות מסוימות. וואו, אדיר. אז קודם כל, שפו, ואני חושב שזה נותן לכולנו פה הבנה של איך אפשר כבר עכשיו לעבוד כמו הווינרים הכי גדולים. אולי טיפ קטן שכן, אני בטוח שגם דניאל נותן לך אותו, כי אנחנו מדברים על זה המון. ככל שהמטרות יותר ספציפיות, אתה תצליח בהם יותר. זאת אומרת, אתה יכול להגיד היום אני רוצה להיות אגרסיבי, או להגיד היום אני סוגר את הקשר הימני שלי קרוב אליו לרגע לפני שהכדור מגיע. מה ההבדל בין מה שאמרתי, בין אגרסיבי, לבין אני נצמד לשחקן שלי? מה ההבדל ביניהם? שהמטרה השנייה שאמרת, שאתה נצמד, היא ספציפית יותר. היא ספציפית, בדיוק. אוקיי? זאת אומרת, אתה יכול להגיד, היום אני רוצה לשחק עם ביטחון, וזה כללי מדי. אבל אם אתה תגיד, היום אני אתן באומץ, פס עומק, או היום, כשאני מקבל כדור, אני אפתח את הגוף, אני ארים את הראש, מה ההבדל בין לשחק בביטחון לבין לקבל כדור עם ראש למעלה? מה ההבדל ביניהם? לשחק עם ראש למעלה זה יותר ספציפי. בדיוק, ויותר ספציפי, המוח מבין יותר טוב, הגוף שלך מבין יותר טוב, והביטחון האמיתי שלך נמצא שם. אוקיי? אז תן לי רגע איזו מטרה אחת ספציפית שעכשיו אתה חושב שבעקבות השיחה הקטנה שלנו אתה מבין שאתה צריך לעשות. אולי שבהתחלה הייתה קצת כללית מדי, ואתה אומר, רגע, אני מבין שיותר ספציפי יותר טוב. משחק הבא שלי, שאני אקבל את הכדורים, לפני המסירה שאני אתן, אני ארים את הראש. מדהים. זאת אומרת, הרמת ראש, גוף פתוח לפני שאתה מקבל כדור, זאת מטרה אדירה לשים, ואתה יודע, זה יכול להיות ממש נשמע קצת דבילי, זה פשוט, ברור שצריך להרים את הראש, נכון? ברור שצריך לפתוח את הגוף, אתה גם מגן שמאלי, אז אתה אולי רגל על הקו, אתה צריך לקבל את הכדור בתנועה, אבל בזמן משחק, כשהלחץ נמצא, דווקא שם, לשים לעצמך מטרות פשוטות, ספציפיות, זה הכי ווינרי שיכול להיות.
אז זה ממש, כאילו, אתה יודע, לקחת את מה שאתה כבר עושה מדהים, עם מי שאתה כבר עובד שזה אדיר, עוד רמה אחת פנימה, וזה מעולה. יופי, נשמה, תודה רבה. תודה רבה. אוקיי, בוא נעלה את ינון, פרידמן, מה העניינים? אתה מוזמן אלינו, מה קורה? בסדר. מה נשמע? סבבה. קדימה, השאלה שלך. איזה טיפים אתה יכול לתת לשחקן שמשחק בתור קשר 10 וקשר 8? אוקיי, מה עדיין אתה עושה באימונים שאתה לא עושה במשחק? בינינו, מיד על הלב. כאילו שאתה אומר, בונה, באימונים, אני עושה את זה, מה זה מלא פעמים? כאילו, הולך לי ואני מתקתק את זה ואני עושה, אבל במשחק אני עדיין מאסס. שאתה אומר, בונה, אם הייתי עושה את זה, וואו, הייתי משתפר מלא. מה זה היה? אני צריך רגע חושב. ויכול להיות שלא, יכול להיות שאתה עושה באמת את הדברים בצורה מדהימה, אבל אתה זוכר, כמו שדניאל אמר, אנחנו תמיד מחפשים איפה אני עוד יכול להשתפר, איפה אני עוד יכול להיות. אז אתה משחק 8 ו-10, נכון? כן. לפי מה שאני מבין? כן. אוקיי? שתף אותי. אולי לשחרר את הכדור בזמן, אולי. זאת אומרת, אתה מרגיש שאתה קצת שומר, או שאתה מחזיק יותר מדי את הכדור בשלב מסוים? כאילו, מה צריך לקרות יותר טוב? לשחרר יותר מהר את הכדור? כן, נראה לי. כן? כן. כן, כאילו, אתה מכיר את החלק הזה בעצמך במשחק שלך, שבגלל שאתה מחזיק יותר מדי כדור, אז המשחק לא מתקדם כמו שאתה רוצה? לפעמים אני מאבד. אוקיי. אז זאת אומרת, מה נכון לעשות, ינון? זאת אומרת, לקראת, אפילו באימון הבא, או במשחק הבא, מה אתה מבין שיכול לשפר אותך ככדורגלן? אולי להרים את הראש יותר אוקיי. ולחפש לשחרר בכמה שפחות נגיעות. זאת אומרת שאם אני מבין אותך קצת נכון, אתה הרבה פעמים אולי, העיבודי כדור מגיעים, כי אתה נמצא במקום שבו הראש לא באמת על המשחק, אלא אולי על הכדור? אני רק שואל, אני לא יודע, לא ראיתי אותך משחק אף פעם. נראה לי בגלל שאני מנסה כאילו לעשות את הכי טוב כאילו מעצמי, ואז קצת פחות משתף כאילו, ופחות משחרר את הכדור. זאת אומרת שמה יותר טוב בשביל הקבוצה, בשביל המשחק? מה יותר נכון? לשחרר את הכדור. אוקיי. אז אני חושב שהטיפ עבורך, זה שאתה רוצה לשים לעצמך מטרה, שהמטרה שלך היא להיות השחקן שהקבוצה צריכה, יותר מהשחקן שבא לך עכשיו להיות עם עוד נגיעה או עוד נגיעה עם הכדור. אתה מבין למה אני מתכוון? כן. למה? כאילו, להיות השחקן שיצור את המצבים לקבוצה ויגרום לכך שהקבוצה תנצח, וכאילו לא באופן האישי, וכאילו יותר קבוצתי. זאת אומרת ואתה אומר דבר מדהים, כי אתה יודע, נמצאים איתנו, לא יודע, מעל 600 אלופים ואלופות, ולהגיד את זה, זה דבר מאוד מאוד אמיץ. ולהגיד, אני מבין שאני צריך שנייה רגע, לא לחשוב רגע על עוד נגיעה, אלא לחשוב רגע על הקבוצה, זה מה שווינר יודע לעשות. והטריק הכי יפה פה, הוא שכשאתה תשחק בשביל הקבוצה, אתה יודע מי ישתפר? אני. למה? כי בגלל שכאילו אז אם אני אשחק בשביל הקבוצה, אז ככה יהיו יותר מצבים ואני אייצר יותר מצבים, ואז גם אולי אני אקבל כאילו יותר דקות או כאלה, ואז זה יכול לשפר גם. ואז אתה יודע מה יקרה? יהיה לך גם יותר זמן לקחת עוד נגיעה עם הכדור, כי כשהקבוצה מובילה וכשאתה תיתן את הפס הנכון בזמן הנכון, אז אתה גם תרוויח אולי יותר שטח, והמשחק אולי יעבוד יותר לטובתך. זאת אומרת שבזכותך, אני חושב שהטיפ פה לכולנו, זה שיש משהו שווינרים יודעים לעשות, וזה לא לחשוב מה אני רוצה לעשות, אלא מה הקבוצה צריכה. אוקיי? ובכל פעם שאתה תשחק עם זה,
ואני רוצה שככה תיקח את זה אולי, יש אימונים עכשיו או שהכל עצור? כרגע לא. אוקיי, אז אני כן רוצה שולחים שתחשוב... כאילו יחידות אימון לבית. יחידות אימון לבד? מגניב. אבל אני כן רוצה שתחשוב על זה, כי כמה תוכל להשתפר אם תעשה את המעבר הזה, בין להחזיק יותר כדור לבין להיות את השחקן של הקבוצה. כמה תשתפר? כן, אני חושב שאני יכול, כן, זה יכול להיות דבר שמאוד ישפר אותי. אז אחד, אנחנו אומרים לך תודה, גם שאלת שאלה אמיצה, וגם אני חושב שענית כמו ווינר. אז טוב, אז תיקח את זה, ואני חושב שכבר תתחיל לתרגל את זה כשיחזרו האימונים וכבר המשחקים, ותראה איזה קטע. אתה לא מתאמן כבר כמה ימים, נכון? בגלל המלחמה, אולי קצת יותר משבוע. אבל תחשוב שהמעבר הזה שאתה תעשה עכשיו בראש, יכול לשדרג אותך בטירוף, בטירוף אבל. בטירוף, וגם תהנה מהמשחק. טוב, אלוף. תודה. באהבה. ביי ביי. טוב, אני מעלה את, אני רואה פה אלוף עם אייפון, ואני מעלה אותך, כן, הרמת את היד, תוריד, מה העניינים? שתף אותנו, פתח את המיוט, מה העניינים? בסדר. אז קוראים לך אייפון? לא הבנתי. קוראים לי לוטם. לוטם, מה העניינים? שם יותר יפה מאייפון. מה העניינים? בסדר. אתה מתרגש? קצת? מגיע לך, אתה הצבעת כמו שצריך. דבר אלינו, מה השאלה? אני שוער בקבוצה בליגה. אתה שואל מה? אני שוער בקבוצה בליגה, ותמיד לפני משחק חשוב, אז כאילו יש לחץ מציפייה. וואו, איזה מלך שאתה שואל את זה. מה הציפייה שעולה לך לפני המשחק? להיות הכי טוב ולעצור את כל הכדורים. להיות הכי טוב, לעצור את כל הכדורים. מה אסור שיקרה גם לפני משחק? גולים. אסור קבל גולים. לא, בתוך משחק, אתה צודק. אסור קבל גולים. מה עוד אסור שיקרה? אסור לאבד כדור. אסור לאבד כדור? אוקיי. עכשיו, קודם כל שאלה מדהימה. הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. ציפיות לימדו אותנו שזה טוב לצפות, נכון? כאילו, תכוון גבוה, נכון? אתה מכיר את זה? לא יודע אם אתה מכיר, תכוון גבוה, תשאף מעצמך, תכוון גבוה ותחלום שזה מעולה, אוקיי? עכשיו, הרעיון עם ציפיות זה שציפיות בדרך כלל הן קצת ערמומיות. למה? כי הציפיות שאתה מדבר עליהן זה בעצם דרישה מעצמך להיות מושלם. אוקיי? זוכר מה אמרת? נכון, מה אמרת שהציפיות שיש לך לפני משחק? לעצור את כל הכדורים, לא לאבד כדור. תגיד עכשיו, רגע, אני רואה שיש פה זה, נגיד עכשיו, כן, השוערים הכי טובים בעולם יכולים להבטיח לעצור את כל הכדורים? מי דניאל פרץ, נויר והשוערים שאתה אוהב או מכיר, הם יכולים להבטיח? לא. אז מה אתה מבין קודם כל? נתחיל קודם כל עם ציפיות. מה אתה מבין? שציפייה היא מה בעצם? אבל אני לא ציפייה, אבל זה מלחיץ יפה. אני נותן לך את הפתרון, אני רק רוצה שתבין שציפייה זאת מטרה לא ריאלית. ציפייה כמו אני חייב להיות מושלם, אסור לי לעשות טעויות, מחר זה המשחק הכי חשוב, כולם באים לראות אותי, אין דרך חזרה. אז רגע, ואז אתה אומר לי, לוטם, נכון, אתה רוצה עכשיו להגיד לי, אבל איתן, אתה עכשיו רוצה שאני לא אצפה מעצמי, שאני לא אשאף רחוק, נכון? שאני לא אכוון גבוה? אז אני עושה לך סדר, אני אתן לך את התשובה. התשובה היא פשוטה. אני רוצה שתחלום בגדול, שתכוון גבוה, שתהיה הכי שאפתן, אבל אני לא רוצה שתצפה מעצמך להיות מושלם. הציפייה להיות מושלם, אתה יודע מה היא גורמת לך? כשאתה רוצה להיות מושלם ולא לעשות טעויות, מה קורה לנו? להיכנס יותר ללחץ. למה אתה נכנס יותר ללחץ? כי מצפים ממך למשהו. בדיוק, מרוב שאתה רוצה לא לעשות טעויות, אתה אומר, אני חייב לא לטעות, אז אתה משחק על בטוח. מכיר את זה? מרוב שאתה רוצה להיות טוב, מרוב שאתה לא רוצה לאכזב, ויש ציפיות ובאים לראות אותי, אני אומר, רגע, אם באים לראות אותי, אז בוא לא נטעה. ואז כשאנחנו משחקים בשביל לא לטעות, איך המשחק שלנו נראה? הוא יותר משוחרר.
כשאתה משחק על בטוח, מה אתה לא עושה? כשאתה משחק רק על בטוח, אתה אומר, היום אני לא רוצה לעשות טעויות. פחות משוחרר. אתה פחות משוחרר ואתה יותר עצור. הפתרון הוא מאוד מאוד פשוט. אתה מקשיב על הפתרון? אתם איתי, חבר'ה, כולם? רגע, אני רואה שכל פעם מעלים את הדבר הזה. הפתרון פשוט. ציפיות לזבל, מטרות לרגל. תחזור אחריי. ציפיות. ציפיות לזבל, מטרות לרגל. לזבל, מטרות לרגל. אוקיי, אני רוצה שתגיד לעצמך לפני משחק, אוקיי? כן? אתה רושם על דף את הציפייה הזאת, אני חייב להיות מושלם וצריכים, מה עוד אמרת שם? אני רוצה את כל הכדורים. נכון, לעצור את כל הכדורים. תגיד, זה שאתה חושב על לעצור את כל הכדורים, יעזור לך לעצור את כל הכדורים? לא. לא. מה כן יעזור לך להגדיל את הסיכויים לעצור את כל הכדורים? תגיד לי מה. להתנתק ולעשות את הכי טוב שלי. אוקיי, איך אתה עושה את הכי טוב שלך? מה אתה צריך כשוער לעשות, באמת, בתכלס של המשחק, כדי להגדיל את הסיכויים, באמת לתת את המשחק הכי טוב שלך? הכי פשוט בעולם, דבר אליי. קודם כל, לא להיכנס ללחץ. אוקיי. לתת לי לשחק את הכדורגל שאני רגיל. אוקיי. אני אוהב לשחק, זה להניע וזה, ולעשות את כל מה שאני יודע הכי טוב שיש. אוקיי. ואני פשוט אענה. זאת אומרת שמה ההבדל בין ציפיות לבין מה שאמרת עכשיו? מה ההבדל ביניהם? שבציפיות אתה לחוץ ואתה משחק את הכדורגל שלך, מטרות. במטרות? אבל כן, דבר. שלא מצפים ממך למשהו, אז זה יותר, אני מרגיש יותר משוחרר. אוקיי. אמרת שאתה שוער, נכון? נכון? אז אני רוצה לעשות סדר לכולם. ציפייה זה אני חייב להיות מושלם, אסור לי לעשות טעויות, היום זה המשחק הכי חשוב של החיים. מטרה, זה אומר אני מתחמם טוב, אני מדבר עם כל השחקנים כל המשחק, אני שומר על העמדה שלי בשער, מסתכל שאני ממוקם, אוקיי? ויש מלא מטרות של שוער, ואני רוצה שתתמקד בהם, אפילו תכתוב אותם על דף, אוקיי? אני מדבר עם השחקנים שלי, אני שומר על חום הגוף כשהכדור יותר מדי רחוק, ואני קולט שהמשחק לא נמצא כרגע לידי, אוקיי? אני עולה לכדור גובה, ואני עולה ומתפוצץ בזינוק הכי טוב שלי. זאת אומרת, אתה רוצה כל הזמן להיות עסוק בדברים שבשליטה שלך, במקום להיות עסוק במה? תשלים? בציפיות. הציפיות. עכשיו, ציפיות תמיד יהיו. למאמן, לשחקנים, להורים, לקהל, לעיתונות, תמיד יהיו ציפיות, אוקיי? אתה רוצה להגיד ציפיות יקרות, אני מבין אתכם, אני יודע שאתם רוצים אבל אני רוצה רגע, זוכר ציפיות לזבל, מטרות לרגל, אתה רוצה להתמקד במה שיעזור לך, ומה שיעזור לך זה לא להתמקד בציפיות, אלא להתמקד בתפקיד המקצועי שלך, שיקדם אותך. אתה מבין את הטריק? סכם לנו מה אתה הולך לעשות. ותפסיק להסתכל על הבואים, אני רואה שאתה מסתכל עליהם, אני רואה אותם, או שתביא אותם או שאל תסתכל עליהם, אני מרגיש אתכם בבית. לשים את כל הציפיות בצד, ואת הדברים שאני באמת יודע לעשות, להביא אותם למשחק. יש לי עוד שאלה. לא, אחת. ומה שאתה יודע לעשות באימונים, זה מספיק טוב למשחק. אם אתה עושה את זה מספיק פעמים הכי טוב באימון, פשוט להתמקד בזה במשחק, זאת המטרה. בסדר, אנחנו רוצים פשוט לתת לעוד כמה 2-3 אלופים, ואני רואה פה את שירה שמחכה, ואני מת להעלות אותה. אז תודה רבה, לוטם, ומשחררים אותך. שירה, מה העניינים? מה שלומך? הנה, משחרר את המיוט. מה קורה? תלחצי על האנמיוט? מעולה. בסדר. מה העניינים? איפה את? איפה את משחקת? נראה לי אני יודע. שתפי אותנו. אני לא שירה גל. אני משחקת במכבי כפר יונה. היה אמור לנו להיות משחק ביום שני, אבל הוא בוטל. ורציתי לשאול, אם אתה יכול לשאול את דניאל פרץ,
מהמם. מתי הוא קיבל את ההשראה ואיפה הוא קיבל אותה. את ההשראה בעצם להיות שוער, זאת אומרת, ללכת עם החלום עד הסוף? כן. אני בהתחלה רציתי להיות שוערת, אבל הבנתי שיש עוד אפשרויות, ולא רק שתוקעים אותך בשער, זה בסדר. להתעקש, ורשמו אותי לכדורגל. ועכשיו אני אמורה לשחק עוד מעט, נראה לי. איפה את הכי נהנית עכשיו? באיזה עמדה? חלוץ. בתור חלוצה. אז אני חושב שדניאל רמז את זה, אני לא יודע אם הוא הספיק לענות על זה, אבל הוא אמר שבהתחלה הוא לא ממש חשב, כן? על איך הוא יגיע, או החלום, הוא פשוט דאג ליהנות מזה. ואני חושב שהדבר הכי טוב, שירה, עכשיו זה באמת לראות מה עושה לך הכי כיף והכי טוב, ואולי עכשיו קצת לא משחקים כדורגל, אבל עוד כמה ימים אני מאמין שאנחנו נחזור לשחק, ואני חושב שפשוט תסתכלי איפה הכי עושה לך כיף, אוקיי? ותקשיבי לעצמך, ותקשיבי לאמת שלך, ותקשיבי ללב שלך, ושם באמת את תוכלי לראות, ואני מכיר הרבה שחקנים שעברו כמה תפקידים, עד שהם באמת גילו, ולפעמים אנחנו לא יודעים מה התפקיד הכי טוב, אני התחלתי בכלל כקשר, בסוף הפכתי להיות מגן ימני, ובסוף הגעתי למכבי חיפה ככדורגלן כמגן ימני. לא חשבתי שזה יהיה התפקיד, אבל זה ממש בסדר וטוב שתעברי כמה, וזה אחלה. אז זה נראה לי התשובה שאולי דניאל היה עונה, ואני מקווה שנתנו לך איזו עזרה קטנה. ותודה, תשמרי על המשפחה, על הבית, ותודה שעלית. אוקיי, בוא ניקח את אילי, מה העניינים אילי, מה קורה? אתה איתנו, פתח את המיוט ותסדר את המצלמה שנראה את כל היופי. בוא, תסדר אותו. מה העניינים? בסדר. מה קורה? איפה אתה? מאיפה אתה? מראש העין. ראש העין? מה העניינים? בסדר. יש לי שאלה לגבי, נגיד ובמשחקים לא כאלה חשובים, אני מצליח לעשות דברים כמו פתיחות רגליים, אם זה אינסטינקטים ודברים כאלה שעובדים לי טוב, ואז כשאני מגיע באמת למשחקים החשובים, דווקא בלי לחץ ובלי בעיות, אני פתאום קולט שבאמצע המשחק אני לא מצליח להפעיל את זה. וואו, איזה עמדה אתה משחק? שוער. שוער, אוקיי. אתה יכול להגיד לי את ההבדל המשמעותי בין המשחקים הפחות חשובים לחשובים? כאילו מאיך שאתה מכיר את עצמך. אם זה נגיד סתם משחק בין חברים, או שזה הופך למשחק בקבוצה. נגיד במשחק או גם סתם אחרי האימון, אז אלה המשחקים הפחות חשובים. אחר כך מגיע משחקים חשובים. זאת אומרת שבפחות חשובים אתה מרגיש שבאמת אתה זורם, הולך לך פתיחות רגליים והכל, ובחשובים פחות, נכון? אתה יכול לשתף אותי בפעולה אחת שהיית רוצה לעשות יותר במשחקים החשובים שאתה לא עושה? פתיחות רגליים. יותר יש לי בעיטות, כאילו, בועטים לי לפינות, וקשה לי להגיע לכדורים. אוקיי. זאת אומרת שאם הייתי שמה לך מצלמה, אוקיי? במשחק בשכונה, והייתי שמה לך מצלמה במשחק החשוב, אוקיי? מה לא היית עושה? זאת אומרת, מה צריך לקרות במשחק החשוב? כרגע תכף נראה איך פותרים את זה, אבל מה בתכלס היה צריך לקרות במשחק החשוב? פתיחת רגליים, תסביר לי מה זה אומר, שאני אבין. שפשוט אני מנסה להתפרס על השער, שהכדור לא ייכנס, אם זה מגיע כדור מהיר, וכאילו אני ממש מרגיש שהרגל שלי תקועה באדמה ולא מצליחה לזוז. אתה זוכר רגע על מה אתה בדרך כלל חושב במשחקים היותר חשובים? חושב בעיקרון על המשחק, כאילו חושב אסטרטגי. אוקיי. אני אשתף אותך במשהו ואני אשאל אותך, ובוא נראה לאן אתה תיקח את זה, אוקיי? אתה יודע, אני עובד לאורך שנים לא מעט עם אתה יודע, אחד המחסומים הכי גדולים זה המעבר בין אימון למשחק, כן? אתה מכיר את זה, נכון? מה שתיארת, בין השכונה לבין המשחק החשוב. ואני מגלה, ואנחנו יודעים היום, שהדבר שבדרך כלל גורם
ספורטאים, בכל העולם אגב, כן, זה לא קשור לכדורגל, זה יכול להיות בטניס, זה יכול להיות ברכיבה על אופניים, זה שבזמן משחק חשוב, אגב, מה יש במשחק חשוב שאין בשכונה? מה יש במשחק חשוב שאין בשכונה? גם שערים יותר גדולים וגם את המשחק על הדשא, גם יותר שחקנים כאילו שחושבים אסטרטגית יותר טוב. אוקיי, וגם יש פתאום יריב, תוצאה חשובה. אם אתה מפסיד בשכונה זה בסה, נכון? אבל זה לא נורא. אבל אם אתה מפסיד במשחק, זה יותר רציני, אוקיי? אבל אמרת משהו יותר טוב, אמרת משהו יותר חשוב, אמרת שיש שחקנים שחושבים יותר אסטרטגית, אז אני רוצה להפתיע אותך. שחקנים ווינרים בזמן אמת לא חושבים. דווקא לחשוב יותר מדי בזמן משחק, זאת הטעות. למה? כי מה חשיבת יתר עושה? ציפיות. ואז מה קורה לגוף? הוא מאבד שליטה, הוא לא במשחק, הוא לא שקוע במשחק. אז אני רוצה רגע שתנסה רגע לחשוב יחד איתי, כי עכשיו אנחנו בסלון, בכיף, אני נמצא בתל אביב, אתה בראש העין. אתה יכול רגע לשים לב, או להגיד לי, האם יש מחשבות וציפיות שאתה יודע שעוברות לך לפני המשחק החשוב, בתוך כדי המשחק החשוב? לא, אני פשוט מקווה להצליח, זה הציפייה שלי. אוקיי, אז אני אקח את אותו עיקרון שדיברנו עם לוטם. הציפייה להצליח, על הנייר זה סבבה, אוקיי? אבל אם אתה מרגיש, וזה עוד פעם, זה תשובה יחסית מהירה, כן? שאני יכול לתת לך עכשיו, הדבר שהייתי רוצה אולי שתנסה להסתכל, אוקיי? ואגב, הציפייה שהכי עולה לך לראש, מה היא הייתה? בזמן משחק? בזמן משחק זה לעשות את מה שאני מצליח באימונים ובחוץ. אוקיי. אתה יכול לתת לי מטרה אחת למשחק הקרוב, שאני לא יודע מתי הוא יהיה, יכול להיות עוד כמה ימים, עוד שבוע, או עד שתחזרו לאימונים, אוקיי? כי דיברת על זה שהרגל נתקעת, נכון? ככה זה מרגיש. ככה זה מרגיש לך? אוקיי, אגב, במשחקים חשובים, היו לך מצבים שבהם כן הצלחת לעשות את הזינוק, לפתוח את הגוף ולקחת? כן. אוקיי. אבל במצבים שזה לא קורה, זה מבאס. לגמרי. אז אחד, אני חושב שזה טבעי לגמרי להתבאס שלא הולך, אני כן רוצה אבל שתתחיל לייצר לך איזשהו סימן, אוקיי? סימן יותר טוב, להתחיל להיות יותר ערני, כשהכדור מתחיל להגיע לאזור שלך. אוקיי? אתה מבין רגע למה אני מתכוון? כן. זאת אומרת, אם אתה מחכה שהכדור יגיע ואז אתה מזנק, אנחנו בבעיה. ועוד פעם, לא ראיתי את המשחק שלך, ואנחנו ככה נותנים ככה תשובות יחסית, מנסים לתת אותם כמה שיותר פשוטות ומדויקות, אוקיי? אבל אני יודע היום, אולי טיפה ממה ששיתפת אותי, שבזמן משחק, ככל שיהיו לך יותר דקות של מחשבה, פחות טוב. לחשוב, פחות טוב. להפך, אתה מכיר את זה שאומרים לנו, תחשוב, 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 בזמן משחק? וכשוער יש לך אולי יותר מדי זמן של מחשבה, הייתי רוצה שתנסה לראות איך אתה יכול לייצר לעצמך קצת הפרעות למחשבה. זה יכול מאוד להיות שאתה בודק איפה אתה מול השאר, זה יכול מאוד להיות שאתה עושה, מחמם את הגוף, רץ, אני לא יודע מה אתה עושה, שתף אותי מה אתה עושה כדי להיות, כדי שהגוף שלך יהיה חם, כדי שלא תהיה ככה שענן מדי. אני מנסה כאילו גם לרוץ, לעשות עם עצמי משהו ולא להיות לחוץ. אוקיי. אז זה קצת מתחבר למה שאמרנו, ואני חושב שמה שהייתי עושה, זה לוקח ממש פתק, ועושה בדיוק את מה שדניאל דיבר, המטרות שלי למשחק הקרוב, אוקיי? והמטרות יכולות להיות מלדאוג לחימום שלי, מלזהות שאני יותר מדי חושב על הציפייה, לחזור ולהתמקד בעמדה שלי, בלדבר עם השחקנים, בלהיות שם. בעצם כל הסיפור של להיות חזק מנטלית, זה לדעת לשים חומת הגנה, כמו כיפת ברזל, לכל הציפיות. אוקיי, אז אני לא יודע אם, אתה יודע, עזרתי לך יותר מדי, אבל כן התחלנו לתת כלים. מה אתה לקחת מהשיחה הקטנה שלנו? פחות לחשוב, להפסיק יחסית לחשוב במשחק. לעבור ממחשבות לפעולות, אוקיי? כי תסמוך על זה שאתה כבר יודע את העבודה. אתה מתאמן טוב, אתה מתאמן לא פעם אחת, אתה לא שוער רק מאתמול בלילה, אתה כבר שוער הרבה זמן.
זה אומר שאתה יודע את העבודה, וציפיות ומחשבות רק מאיתות לנו את הקצב. אז תודה שהיית איתנו, וכיף גדול. ואולי נעשה לנו עוד כאלה. טוב, בוא נעשה שאלה אחרונה. רגע, בוא נעשה שאלה אחרונה. עמרי קופר, אני רואה אותך. זהו, הרמת שתי אצבעות. זה ממש חזק. מה העניינים? אתה יכול לשחרר את המיוט? מה העניינים? בסדר. דבר אלינו. רציתי קודם לשאול את דניאל, מה הייתה לו ההרגשה שהוא פתח בהרכב, במשחק נגד מונסטר לדעתי זה היה כאילו בגביע נגד קבוצה מהליגה השלישית, זה לא כזה משחק שהוא חשוב, הוא פתח בהרכב, וכאילו זה לא משחק שהוא בסדר גודל ממש גדול, אז רציתי לשאול מה ההרגשה שלו, כי בכל זאת זו הופעת בכורה בביירן מינכן, אני חושב שאתה מה זה צודק שלא שאלתי את השאלה הזאת, זאת שאלה מעולה. אני רק יכול לומר, זה שדניאל היה בראש כבר יחסית מוכן, הרבה לפני שקראו לו למשחק הזה. אתה מבין רגע למה אני מתכוון? זאת אומרת שזה לא שפתאום הגיע המשחק ואומר, וואו, עכשיו אני בהרכב, מה אני עושה? אלא הוא מראש כבר התכונן, גם כשהוא לא היה בהרכב, למצב שאולי הוא ישחק. אתה מבין רגע מה אנחנו בעצם יכולים להבין מפה? מה אתה מבין? כאילו על התחושה, כי אם זה משחק שהוא לא ממש כאילו גדול, אבל אתה משחק בהופעת בכורה בקבוצה שהיא הקבוצה. בדיוק. אז אני חושב שמה שאתה אומר הוא נכון. ויש משפט שאני לא יודע מאיפה הוא ככה הגיע, אבל אני אתן לך את המשפט. אם אתה מתכונן למשחק הכי פשוט שלך, כמו למשחק גביע העולם, כשיגיע המשחק הזה בגביע העולם, הוא ירגיש נורא פשוט, או לפחות פחות מאיים. מה שאני רוצה לומר לך ולכולם, זה אתה יודע, כשאני עובד עם כדורגלנים, אז אחד העקרונות אומרים את הדבר הבא. אם באימונים אתה תתאמן לכל אימון, ותתייחס לכל אימון, כמו המשחק הכי חשוב בעולם, זאת אומרת, אם תתאמן כמו שהיית רוצה לשחק, אתה תגיע למשחק, ואתה תרגיש כאילו שזה סוג של אימון. כמובן זה אף פעם לא יהיה כמו אימון, כי משחק יש לו את הציפיות ואת הלחץ, אבל אני חושב שזה, אם הייתי שואל את דניאל מה הוא רוצה להגיד פה, יש מצב שזה מה שהוא היה אומר. אז אני חושב שזה זה אליך, הטיפ. וגם רציתי לשאול, כאילו שהוא הגיע בפעם הראשונה למחנה אימונים. כאילו הוא רואה את כל המתחם הגדול הזה בניגוד למה שיש בקריית שלום. כאילו, מה התחושה בכזה רגע? כן, זה אני יכול לענות לך. הוא שיתף אותי שזה היה פשוט מדהים לראות את כל המתקנים, וזה כמו... זה כאילו פי כמה. זה פי כמה, זה כן, זה כמה, לא יודע, אולי עשרות מגרשים, לא יודע אם עשרות, אבל זה מתחם די משוגע, וזה באמת מדהים. אני חושב שאם הוא היה משתף, כי הוא שיתף אותי, זה באמת היה מדהים לראות שיש שם את התנאים הכי מטורפים שיש, ודואגים כל הזמן שיהיה לו הכי טוב, וזה מה שהוא הרגיש, והוא כל הזמן נמצא שם באהבה נורא נורא גדולה, וזה כיף לראות שהוא באמת הצליח להגיע למקום שיש בו מהדברים הכי קטנים עד הכי גדולים, ממקלחות וסאונה ואמבטיות קרח, ויש את זה בהרבה מקומות, כן? אבל שם הוא פשוט שיתף שזה היה לו די מרגש, ובכלל, אני חושב שזאת שאלה מעולה. תודה שהיית, עמרי. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אני רוצה לעלות ברשותכם איפה? אני ראיתי את עופרי. עופרי, נכון? מה המצב, עופרי? מה נשמע? אני יאלי. את יאלי, אז היה כתוב עופרי. אוקיי, אז יאלי, מה קורה? בסדר. אני גרה ביישובי גדרות. אני שחקת במכבי יבנה. עדיין אני לא כל כך יודעת את העמדה. אני עדיין חדשה. אני רוצה להיות או בלם או קשר אמצעי. אבל השאלה שרציתי לשאול דניאל, זה מה קורה לפעמים אתה מאבד ואתה בלחץ, וזה ממש, זה לפעמים המשחק הראשון. אז השאלה, עוד פעם, כן, סיימי.
זהו, זו השאלה שרציתי לשאול. מה קורה אם את מאבדת כדור, כאילו? לא, זה לפעמים גם קורה זה במצבים חשובים, ואתה מפחד ואתה לא מבין. אוקיי. את זוכרת אחד כזה שאת יכולה לשתף אותי? שהיה איזה טעות או עיבוד שהרגשת ככה... אני יחסית חדשה בליגה, אבל לפעמים קורה שאתה שחקנים עליך, ואתה, או שכולם באים, ואתה למשל ליד השער, אתה מול השוער, ואתה פשוט מחמיץ את זה. אוקיי, אז בוא נדבר על ההחמצה. נדבר רגע עליה, כן? זה משהו שקרה, נכון? זאת אומרת, אפשר לדבר על זה. כן. ומה זה היה? היית מול השוער עם הכדור? כן, ניסיתי לעבור אותו. היה בלם לידו, אבל זה היה קרוב. זה היה משהו שהם פשוט הבלם וזה, השוער צריך לעצור, אבל הבלם הוא כאילו סוג של נתקע בו קצת, אבל אני ניסיתי להכניס, לעבור את השוער, אבל השוער פשוט קפץ על הכדור, אז לא הצלחתי את זה. אוקיי. ויאלי, איך הגבת אחרי זה? זאת אומרת, הסתיימה... הרגשתי שפשוט זה החמצה. זה החמצה מאוד גדולה. ומה חשבת לעצמך שם? לפחות הצלחתי להגיע עד לשם. הצלחתי לעבור, לקחת את הכדור, פשוט לרוץ לשער. זאת אומרת, שמה הייתה ההצלחה באמת הכי גדולה שם, למרות שלא הפקד גול? מה הייתה ההצלחה שם? שהצלחתי לחדור את הכדור לשם. זאת אומרת שגם... להכניס את הכדור. אני הצלחתי לפחות להכניס אותו. כי היה קרן, בדיוק הכדור הגיע אליי, ופשוט אף אחד לא היה חוץ מאחד בהגנה. זה היה קרוב. אז מה את מבינה בעצם? שעשיתי לפחות משהו בזה. ההצלחה הכי גדולה שלך, ואני חושב שכולנו שומעים את זה, זה שבאמת נתת את הטוב ביותר שלך בסיטואציה הזאת. אוקיי? כן. זאת אומרת שכשאנחנו מסתכלים על רגעים במשחק שלפעמים אנחנו מאוכזבים, אנחנו לפעמים מאוכזבים שלא הצלחנו, כן? וזה יכול להיות שלא הצלחנו לעצור שחקן, שלא הצלחנו להפקיע גול, שלא הצלחנו לתת פס חכם, שלא הצלחנו כאילו להיות טובים בעמדה שלנו, אבל הדבר הכי חשוב במשחק זה להבין שלא תמיד את תצליחי בכל הפעולות, אבל מה שחשוב זה מה? לנסות. לגמרי. ואני רוצה שתקחי לעצמך את המשפט, הניסיון הוא הניצחון. אם את תפסיקי לעשות את הפעולות האלה, מה בעצם יקרה? אם את תפסיקי להיות אמיצה, או תפסיקי להעיז, מה יקרה? יש סיכויים שגם אם אני אמיצה, אני אצליח. לגמרי, אבל אם לא תהיה אמיצה, אז? זה לא יעזור לכלום. זה לא יעזור. זאת אומרת שאם תמשיכי להיות אמיצה, זה לא מבטיח לתת משחקים של גולים והצלחה כמו שאנחנו רוצים, אבל אם לא נהיה אמיצים, אז מה? אנחנו נפסיד את הכל, את כל מה שאנחנו לעשות עם הכדור. בדיוק, זאת אומרת שווינרית כמוך, אוקיי? וגם שיתפת אותנו שעשית את זה, רק חשוב שנחשוב ככה, זה לאומר להגדיל כמה שיותר את בנק האומץ, אוקיי? שמסתכלים על שחקנים שכבשו הרבה שערים, או איזה קבוצה את אוהבת, איזה שחקן את אוהבת? שחקן, שחקנית, מי? אני אוהבת את מכבי תל אביב, ואני אוהבת את דן ביטון. את דן ביטון, אוקיי, אני מכיר את דן ביטון מהפועל באר שבע עוד בתקופה הזאת, ואם נסתכל על הסטטיסטיקה, יכול להיות של דן ביטון, או של שחקנים מצליחים, שבאמת אפשר לראות שלמצליחים ביותר, הם בדרך כלל גם המעיזים ביותר, שאולי מחטיאים יותר ועושים יותר טעויות, אבל בו זמנית הם גם מה? הם מצליחים. הם מצליחים, למה? כי הם מנסים. בדיוק, ואם את לא מנסה, מתוך 10 הזדמנויות, את אף פעם לא יודעת איזה הזדמנות תהיה ההזדמנות שלך. ואנחנו צריכים בכל זאת לקחת את 10 הזדמנויות האלה, מבינה? כן. וכמובן אני אומר, הזדמנויות שאת חושבת שהן נכונות, ואת אומרת אני צריכה לעשות את זה, זאת אומרת, את יודעת מספיק טוב מתי נכון. אז סכמי לנו רגע את הטיפ. תמיד לנסות ובחיים לא. קצר מאוד, תמיד לנסות בחיים לא יותר. ותרשמי לך על דף, הניסיון הוא הניצחון. מי שמעיז
הוא זה שלא תמיד מבטיח לו שעכשיו הוא יעבור שחקן, או שעכשיו הוא יצליח, אבל זה מבטיח לו להשתפר בפעולה, ולאורך זמן גם לדעת מה נכון ומה לא נכון, מה להמשיך לעשות ומה לעשות אחרת. זהו, זה הטיפ אלייך. תמסור לדניאל. למסור לו דש, וואי, אני אראה לו, אני אשתף אותו שנשארנו אחר כך כמעט שעה לאחר מכן. תודה, יאלי, תודה רבה. בוא נראה מי עוד איתנו, אני רואה את הרמת ידיים, ויש פה מלא, אני רואה פה הכי מהממים, ואני רוצה להעלות רגע קודם כל את נויה, ואחר כך אני איך להכין. נויה, מה המצב? מה נשמע? בסדר. דברי אלינו. מאיפה את? מי את? אני מאשדוד, אני שוערת. מה זה? יש לנו ערב שוערים ושוערות היום. שירים ושוערים ושוערות. אני רציתי לשאול שאלה לגבי העמידה במגרש. תענה. שאלי אותנו. אני שואלת. זהו, זה השאלה? לא, אני צריך שאלה ספציפית. מה זה אומר לגבי העמידה במגרש? מה זה אומר? כמה צריך להתרחק מהשער, כמה צריך להתקרר. אוקיי. אז אני חושב שזאת שאלה מצוינת לגמרי, קודם כל עוד את מתעסקת בזה. אוקיי, זה כבר סימן טוב. אוקיי, שאת אומרת, אני רוצה לדעת איפה לעמוד, כמה מהמרווח. את עכשיו בבית קצת בגלל הימים של המלחמה, נכון? כן, אבל היה אימון היום. היה היום אימון? אוקיי. עכשיו, יש לך גם מאמן, יש מאמן ראשי, יש מאמן שוערים, איך זה עובד? כן, יש. יש מאמן שוערים? יופי. אני רוצה, אם זה בסדר, שתקבעי איתו, אוקיי? לאימון הבא. יש מתי אימון הבא? מחר, מחרתיים, מתי אימון? לא, זה אימון חד פעמי. אימון חד פעמי? מה? אני לא יודעת מתי האימון הבא. הבנתי, אוקיי. אני רוצה שתדברי, את בסדר, אתם מסתמסים בכיף, אפשר כאילו ליצור פגישה ספציפית, כן? אני אנסה. תנסי, אוקיי? תגידי לו, תראה, אני רוצה להשתפר כשוערת. ואחד הדברים שאני מרגישה שאני צריכה עזרה בהם, כן, זה לדעת איפה אני צריכה לעמוד על המגרש, איפה המיקום שלי צריך להיות ביחס לכדור, ואלה דברים מאוד מאוד חשובים, וזה מדהים שאת מבקשת לדעת פתרון לגבי זה, אוקיי? ממש ככה. עכשיו, כשאת תעשי את זה, אני ממליץ, תת פגישה כזה לפני האימון, אפשר לעשות אפילו איזה פגישת וידאו, כדי שתוכלי ללמוד, ומאמן שוערים, ובכלל, מאמנים טובים, אלה מאמנים שרק רוצים לתת מהידע שלהם. רק חשוב לי שלא תשמרי את זה בבטן. מבינה למה אני מתכוון? כן, אני מבינה. למה? מה אני מתכוון? אתה מתכוון לזה שאני לא אנסה ללמוד בעצמי. אני אנסה לשתף את כולם שיעזרו לי ללמוד. בדיוק. קחי את האיש מקצוע הכי טוב שאת יכולה, וזה יכול להיות שבהתחלה אתם תעשו איזה כמו הדרכה בווידאו, ולאחר מכן את תצאי איתו למגרש, ואתם תעשו רגע, זה אני לוקח איתך רגע מה אפשר לעשות עם זה, ופתאום אני רוצה שתתחילי לראות ביוטיוב, תרשמי goalkeeper positioning, או עמידת שוער, אוקיי? תתחילי לראות, תתחילי להיות הכי טובה בלחקור, אוקיי? את הדבר הזה, כי היום יש לנו את כל התשובות, גם ביוטיוב, גם בגוגל, יש לנו הכל, בו זמנית תשלבי את זה עם המשחק, תתחילי לעלות רמה, בסדר? אין בעיה. טוב, אלופה. אוקיי. אני רוצה להעלות את משפחת בניטה, איפה אתם? אני רואה את איפה אתם? רגע. מה העניינים? מה קורה? אנחנו לא אחים, אבל... אכפת לי, אתם נראים כמו... אתם אוהבים כמו אחים, אבל? לא, אנחנו חברים. מעולה. טוב, שמות, מאיפה? קדימה. אני מעיין שקד. אני מצורן, והוא מאבן יהודה. אתה מכיר את אמא שלי? תביא אותה, תכניס אותה לפריים, מכיר את אמא שלך. לא, היא עלתה למעלה. עלתה למעלה? אני אראה לה מה זה. כן, מאיראן, אתה מכיר אותה? מכיר אותה מצוין. הנה, אני אצלם לה שאנחנו פה ביחד. דבר אלינו. לשתינו, אני מגן והוא חלוץ, אנחנו משחקים באותה קבוצה. ימני או שמאלי? מגן ימני או שמאלי? אני ימני, ולפעמים מתפקדים אותי מגן שמאל, אבל לרוב ימין. אוקיי. ואני אוהב לעלות, ושתינו שאנחנו עושים דריבל ראשון במשחק, אם הוא מצליח, אז כל שאר המשחק טוב. כן, יש ביטחון, אבל אם זה לא עובד לנו, אז לפעמים המשחק לא הולך טוב, כאילו מבחינת דריבלים וכל זה.
אז אם אני מבין נכון, הביטחון שלך עולה בפעולה טובה כשמצליחה, ויורד בפעולה שלא מצליחה, נכון? כן. כן. נכון? אז מעיין אמרת שזה דריבל ראשון נגיד, זה יכול להיות פס ראשון, נכון? ושכחתי את השם של החבר. שקד. ושקד, איזה פעולה נגיד כשלא מצליחה לך אתה, זהו, הולך המשחק? דריבל. דריבל, אוקיי, זאת אומרת, אם אתה עושה דריבל, וחוטפים לך, או שזה לא מסתדר, שתפו אותי רגע שתיכם, מה קורה אחר כך? לביטחון, יורד לי הביטחון ואני עושה דברים יותר פשוטים, אני לא לוקח סיכון. כן, מנסים לחזור למשחק, וגם אני אישית, כאילו, אם אני מגן, אז אני חייב לחזור מהר. עכשיו תראו איזה קטע. מה לימדו אותנו? שכדי שיעלה הביטחון, בתחילת משחק, מה צריך לעשות? אולי לדמיין עם עצמנו מה נעשה. אוקיי. אני זוכר שבתור, אני גדלתי במחלקת הנוער של מכבי חיפה, וזה קצת השתנה בהמשך, אבל תמיד שמעתי שאומרים, תתחיל את המשחק עם פס טוב כדי שיעלה לך הביטחון. אוקיי? מכירים את זה? אמרתם את זה קצת. כן, תתחיל את המשחק עם פעולה טובה שיעלה לך הביטחון. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. אפשר לשאול אתכם שאלה? אבל אתם איתי פתוחים, בסדר? אתם לא, בסדר? בני כמה אתם? 11. 11? כן, אנחנו ילדים. יפה. כמה שנים אתם משחקים כדורגל? אני 3 בערך. אני בליגה. ליגה זה שנתיים. כן, שנתיים, בסדר, אז בוא נגיד שאתם משחקים 3 שנים שניכם, בסדר? אוקיי? כמה אימונים בשבוע בדרך כלל יש? 3, לפעמים 4. נכון, לפעמים מאמן מסכים. אז בוא נגיד, אם בעונה, נגיד סתם אני זורק סדר גודל, כן? בעונה, יש, לא יודע, כמה, 30 משחקים יש? 30 שבועות? לא, יותר. בוא נגיד 30 שבועות, אני משחק בקטן, 30 שבועות, אוקיי? כל שבוע 3 אימונים ומשחק, אוקיי? סתם אני זורק רגע, איך אתם בחשבון? תכף אני מביא לכם את התשובה, אבל חשוב לי שתבינו, בסדר? 30 כפול 4, כמה זה? זה 120. יופי, כפול 3 שנים, כמה זה? 360. יפה, ברור שאתה הבן של מירן, הרי איך תחשב אם לא ככה. עכשיו, יש לך 360 אימונים ומשחקים, אוקיי? בעמדה שלך, מגן ימני או שמאלי? ימני. שקד, חלוץ? כן. עכשיו, אתם רוצים להגיד לי שהתאמנתם כל כך הרבה, שבניתם ואתם תמשיכו להתאמן. אתם רוצים להגיד לי שלמרות כל האימונים האלה, מה שקובע על הביטחון שלכם זה הפעולה הראשונה? אני חושב שלכל שחקן, גם בבוגרים. לא, אבל גם באימונים כאילו מרגיש יותר ביטחון. יש דברים שבאימונים אתה מצליח לעשות ובמשחק לא. כן, גם באימונים כאילו, אז זה פחות חשוב. אז אני אתן לכם את התשובה. לימדו אותנו שהפעולה הראשונה תקבע לנו על המשך המשחק. אתם אמרתם את זה בעצמכם, נכון? אם תתחיל את המשחק טוב, עכשיו אני רוצה לשאול אתכם באמת שאלה הכי אמיתית. נגיד שאתם מתחילים את המשחק עם פעולה טובה, אוקיי? תגיד, זה מבטיח לכם שהפעולה הבאה גם תהיה טובה? לא. בינינו. לא מבטיחה. אז מה שאתם אומרים לי בעצם זה שמה? מה אתם אומרים לי? שזה פשוט מעלה את הביטחון, אז אנחנו מעיזים. למרות שזה מעלה לך את הביטחון, זה לא ביטחון אמיתי. אתם איתי רגע? כן. ביטחון אמיתי זה לא אם הפעולה הראשונה תצליח. ביטחון אמיתי זה ביטחון שאני בא איתו מהבית, מהחדר הלבשה, שאני אומר לעצמי בראש, בלי קשר לאם הפעולה תצליח או לא. רגע, מירן, שנייה. ביטחון אמיתי, תהיו איתי רגע. נשמה, מה קורה? את בדיוק באת באקשן. תהיו איתי רגע, ביטחון אמיתי זה לא אם הפעולה הראשונה תצליח. כל מי ששומע אותנו, זה אולי העיקרון הכי חשוב לווינרים. ביטחון אמיתי זה לא אם הפעולה הראשונה תצליח. ביטחון אמיתי זה שללא קשר לפעולה הראשונה, אני אעשה מה? מה אני אעשה? מעיין? את הכי טוב שלנו. גם בפעולה הבאה. ביטחון אמיתי, וזה חשוב שנבין את זה, אוקיי? כי אם הפעולה לווינרים, ביטחון אמיתי, זה לעבור מפעולה לפעולה
כמה שיותר מהר, ללא תלות בפעולה הקודמת. זאת אומרת ששקד, אם עשית 1-1, על הפעולה הראשונה שלך, אתה כבר ווינר מאוד מאוד גדול. למה? תגיד לי אתה. אני לוקח את הסיכון. ואתה הולך על זה עכשיו, זה הדרך, הסיכון, זה הסיכוי הכי טוב שלך לתת גול בדקה הראשונה. מסכים איתי? כן. נכון? מעיין, מה הפעולה הראשונה שאתה עושה? בדרך כלל במשחק זה תלוי, אם אנחנו מתחילים את המשחק, אז אנחנו פותחים כאילו עם הרמה לכנף, אבל אם היריבה מתחילה, אז בדרך כלל זה לחץ גבוה. כן, או לחץ, או פס לכנף. אז כשאנחנו רוצים לענות על התשובה הזאת, אולי מה שחשוב לי שיהיה לכם בראש, זה שהביטחון האמיתי שאתם צריכים להסתכל עליו, זה שגם הפעולה הצליחה או לא הצליחה, הביטחון האמיתי של ווינרים זה שמה? זה שבין אם זה מצליח לי או לא, מה אני עושה? ממשיך לנסות. וזה הביטחון האמיתי. שקד, אם איבדת ועשית טעות עכשיו, ואתה 10 דקות לא במשחק, מה זה אומר? שמה? שאני צריך להמשיך להעיז גם בפעולה הבאה. זאת אומרת שאם עשית 1-1 ואיבדת הכדור, הדבר הכי חשוב לעשות זה לבקש את הכדור אולי לשטח, אולי לעומק, להראות לעצמך ולקבוצה ולשחקנים שצריכים אותך, שאני עושה next מהיר. מה זה next מהיר? מה זה next באנגלית? אתם כבר בני 11. זה כאילו לעבור. next זה להמשיך הלאה. next זה לחפש את הפעולה הבאה. והטיפ שלי אליכם הוא פשוט, ווינרים תמיד מחפשים את הפעולה הבאה, לוזרים תמיד משחזרים את הטעות הקודמת. אתם איתי? כן. ווינרים מה עושים? אגב, מעיין, גם אם הצלחת בפעולה, זה אומר שנגמר המשחק? לא. רק התחיל, או יש עוד אחת. מה אתם מבינים מהתשובה שלי אליכם? שלא לתת לכל דבר שאנחנו עושים במשחק להשפיע על השער. בדיוק. שקד? גם שנגיד אני עושה טעות, אז לא לפחד לבקש את הכדור. וזה להיות ווינר אמיתי. אוקיי, זה ממש חשוב להבין את זה עכשיו, כי דמיין לעצמך שקד או מעיין שאתם עושים פעולה לא טובה בתחילת משחק, ורבע שעה משחקים על בטוח, אבל הקבוצה צריכה אתכם. מה אתם מבינים? מה הטעות הגדולה שלמדנו פה היום? אנחנו נגיד משחקים אחורה, ולמרות שיש לנו מצב ללכת בקרוב ולא לקחת סיכון. וגם אני אשאל אתכם גם עוד משהו. נגיד עכשיו אני הבלם שלך, שקד, בסדר? ואתה בא לעבור אותי ב1-1 ואני חוטף לך, אוקיי? מה עובר לי בראש? אם שנייה אחרי אתה עוד פעם עושה עליי איזושהי פעולה, או שנייה אחרי זה אתה עוד פעם בא ועושה תנועת עומק, או שאתה נותן לי גוף, או שאתה משחק אגרסיבי ואמיץ, מה אני כבלם עכשיו חושב? אתה פוחד. בונה, אני אומר, בונה, השנייה הוא איבד כדור, שנייה אחרי שהוא איבד כדור הוא גם בא עליי עוד פעם, ואז אתה מתחיל לנצח מנטלית את עצמך וגם את היריב. מבין? כן. אותו דבר, מעיין, אוקיי? מגן ימני, אני ואתה באותו תפקיד, אני מת על התפקיד הזה. אם אתה פותח את המשחק ונתת פס, או שעשית עקיפה מול הקשר וקיבלת וזה לא הצליח, כשיראו אותך ממשיך לעשות את הדברים, יבינו שיש להם פה עסק עם מישהו שהוא לא בא, והביטחון שלו לא תלוי באיזה פעולה אחת. הוא פשוט לא עוצר. אוקיי? ראיתם את הסרט של בקאם? בנטפליקס? כן. ראיתם? מה המשפט שבקאם אומר? יש לו הרבה. יש לו הרבה, אבל אחד מהם שהוא חזר עליהם, זה I don't give up. I never give up. אני לא מוותר. ואפשר היה לראות שם בהרבה משחקים שהוא... חשבתי שתדבר על המנטליות שלו, כי... זה ממש המנטליות. לגמרי. אז לא רק שהוא התמודד עם הרבה דיבורים, הוא בתוך עצמו גם להתמודד עם הדיבורים שלו. ועוד פעם, לתת פס בתחילת משחק, פס טוב, להתחיל עם גול פעולה ראשונה, זה כיף. אבל אני לא רוצה לתלות את הביטחון שלי על הפעולה הראשונה. אז מה אתם לוקחים למשחק הבא? נראה לי שלא משנה מה עשינו, אם זה טוב או לא, זה לא לחשוב על זה יותר מדי ולהמשיך. בדיוק. זאת אומרת, יפה, זאת אומרת שפס טוב בתחילת משחק לא הופך אתכם לשחקני המשחק, וגם טעות לא הופכת אתכם לשחקנים פחות טובים, ובטח לא לבני אדם טובים, אוקיי? להיות ווינר זה לדעת לרדת מהמשחק, שקד, עכשיו אני מסתכל לך בעיניים,
לדעת שעשית כל פעולה התקפית שיכלה לסכן את השער, לתת גול ולעזור לקבוצה, אוקיי? אותו דבר מעיין, שנתת את כל כולך, הן הגנתית והן התקפית, ואתה יורד מהמשחק ואתה אומר, בונה, שיחקתי, all in, הייתי שם, לא ויתרתי, וזה יבנה אתכם כשחקנים ובני אדם יותר חזקים, ואני אומר לכם, שאלה השחקנים שהכי מפחדים מהם. לא מפחדים משחקנים כישרוניים, מפחדים משחקנים שלא מוותרים, שלא רואים בעיניים. ואלה הווינרים האמיתיים, אז הרווחנו אימון מנטלי בדאבל. מירן, מה קורה? חיים, תודה רבה. תקחו לך עד עכשיו. איזה כיף, הצביעו כמו גדולים שם. לא, גם התנתק לנו, אז חזרנו אחרי זה עוד פעם. לא, זה היה שידור מטורף, אני תוך שנייה התמלא 1000 ולא הצלחתי להכניס אפילו את דניאל, היה מלא. הדרמה נגמרה הסוללה. הדרמה נגמרה. יופי, יאללה, שמחתי. יאללה, ביי. טוב, ברשותכם שאלה אחרונה, עכשיו תקשיבו. אלינו? תקשיבו, אני רואה שיש עוד מלא שאלות, הנה אני פה וגם זה מוקלט, אני מתחייב בפניכם לעשות עוד שידור כזה, אוקיי? אני מתחייב בפניכם לעשות עוד שידור כזה, אני אצטרך שאיכשהו תהיו מחוברים אולי לאינסטגרם שלי, אני הולך לפרסם עוד שידור כזה, נעלה כולנו יחד, נעשה רק שאלות ותשובות, ונשתדל לענות לכולם, בסדר? אני רואה פה עוד מלא שאלות ועוד מלא שרוצים, בסדר? אז אני מעלה את משה, איתן, רגע, שאלה אחרונה. מה זה? שאלה אחרונה. חבר'ה, לא. לא, זה לא שאלה, רק שנייה, משהו קטן. נו. אפשר להיכנס גם אם היינו כאילו עכשיו, כי יש עוד שאלות. כן, אפשר להיכנס גם לשידור הבא, אני אעשה חדר של 5,000 כדי שיהיה לנו מקום, בסדר? אני מבטיח לעשות את זה, ואני רואה את הצורך באהבה, אני דואג לעשות את זה. בסדר? יאללה, מעיין. כן, משה, מה העניינים? מה קורה? אתה סוגר לנו את השידור. מה קורה? הלו. מה העניינים? אני מאמין שבחרת בי. מה המצב? למה לא? תאמין. מה נשמע? תודה רבה. בסדר גמור, מה נשמע איתך? בסדר. יופי, מאיפה אתה? שתף אותנו, ומה השאלה? אני משה משוהם, אני משחק שוער. שיחקתי במכבי שוהם, והשנה עברתי למכמורת, לרמות ים, ליד נתניה. וכרגע אני מנסה ככה, בשנה הבאה במכמורת יש את האקדמיה הנבחרת ישראל, בשנה הבאה אני רוצה לנסות להיבחן לשם, אז אולי אני אצליח. אוקיי. מה השאלה? אוקיי, השאלה שלי, כאילו, מאוד תעזור לי, אם אתה צריך לעזור לי. אחד המשחקים שלי במכבי שוהם, הצליחו להכניס לי גול די משפיל, ואחד השחקנים היריבים, שהכניס לי את הגול, בא אליי וכאילו צעק לי איזה גרוע אתה, וזה פשוט שיתק אותי לכל המשחק. לא יודע למה. זה הוריד לי את כל הביטחון. מתי זה היה? בשנה שעברה. שנה שעברה, ואתה ממש מרגיש מה, וזה איתך עד היום כזה? משהו כזה, כן, זה ממש שיתק אותי לכל המשחק, לא יודע למה. אוקיי. זה הוריד לי את כל הביטחון. ואיך זה משפיע עליך היום? ניסיתי לעבוד על זה הרבה. עשיתי הרבה דברים, ניסיתי ממש לעשות דברים מרגיעים שיעזרו לי, וכאילו לדעת לא להתייחס למה שאומרים לי. ואני מנסה, זה יותר טוב היום, אבל אני עדיין נשמח אם תוכל לעזור לי בזה. בטח, לגמרי. תראה, וזה אולי... שים את הטלפון יציב, שאני אראה אותך. פשוט הייתי צריך לשים אותו במתן. כן, הכל טוב, יופי. אתה מתקרב, אני רואה שהכלים שטופים שם מאחורה, הכל בסדר, הבית מוכן. זה אמא שלי. כן, תראה. מלמדים אותנו, לצערי אני אומר, כן, גם אותי לימדו. עכשיו, לא למדתי את זה, אבל למדתי שבכדורגל,
אנחנו שוכחים שאנחנו בני אדם. למה? כי בתור כדורגלן, נכון, תמיד אנחנו שווים, או תמיד אנחנו מרגישים יותר טובים כשאנחנו מצליחים, פחות טובים כשלא הולך, אתה מתחבר לזה? כאילו, אתה מכיר את ה... נכון? כאילו, אתה מכיר את זה? אני קורא לזה מנצח מלך מפסיד 0, אין באמצע. כי בגלל שבכדורגל אנחנו כל הזמן נמדדים על תוצאות, נכון? כשוער אתה נמדד על כמה גולים אתה תעצור, על שער נקי, נכון. כחלוץ על גולים, כן. כמגן ימני אני מדד גם על הגנה והתקפה. עכשיו, ברמה נכון. לא מודעת, אוקיי? אנחנו שוכחים לעשות הפרדה בין מי שאתה בתור בן אדם, בתור משה, אוקיי? נכון. למי שאתה בתור משה השוער. אוקיי? זאת אומרת, יש את משה הבן אדם, ויש את משה השוער. אוקיי? מה אתה עשית? אני כאילו, זה. חיברת ביניהם. אמרת, מה שיגידו עליי, גם אם קיבלתי גול משפיל, נכון. ישפיע על הבן אדם שאני. ישפיע גם על הבן אדם. על הבן אדם שאני, או אני אלך איתך אפילו דווקא על הצלחה. נגיד שהיית נותן עצירה של פנדל, דקה 90, אתם מובילים 1-0. אוקיי? ונגיד שאחרי המשחק כולם מרימים אותך על הכתפיים ומעיפים אותך ואומרים לך, תקשיב, אתה מלך העולם וזה, והיית פתאום תופס, אפשר להגיד תופס תחת? אפשר להגיד פה? כן? תופס תחת והולך ולא עושה כלים ולא מנקה את הבית ולא עוזר הביתה כי זהו, אתה כבר מלך העולם. גם שם הייתי אומר לך שזה טעות נורא נורא גדולה. מה אתה מבין רגע מהפתיחה שלי? שמה? שאם תעוף על התמיכה במשחק הבא, זה כאילו, אתה תחשוב שאתה כאילו יכול לעצור הכל, ואז זה כאילו, ואז אתה לא תדע מה כאילו, מה זה. אוקיי, יפה. אתה כאילו, זה, לא תתאמן לפני המשחק, וזה. זאת אומרת שאם אני מחבר את מה שאמרתי בהתחלה, על הרגע הראשון והשני, זאת אומרת שקל לנו מאוד להתייחס לעצמנו כבני אדם, לפי מה? נכון. לפי מה שאומרים לנו לפי מה שאומרים לנו. ואני לא זוכר, אתה יודע, ואולי תוכל להיזכר במשחק הזה, נתת הכל במשחק הזה? בהתחלה ניסיתי ונתתי הכל, אבל ואז שנתנו לי את הכל המשפיל, זה כאילו, ואז אמרו לי איזה מילה, וזה פשוט הוריד לי את כל הביטחון של המשחק, ובגלל זה הפסדנו. אוקיי. אז אני רוצה לומר לך משהו על זה. אחד, להיות מבואס כשאני מפסיד זה בסדר, אבל להרגיש בן אדם פחות טוב כשאתה מפסיד, זה לא בסדר. להרגיש שאתה, להרגיש שמח ומרוצה וליהנות מניצחון זה מעולה. אבל להרגיש שניצחון הפך אותך לבן אדם יותר טוב זה לא משהו. מה אני בעצם מנסה להגיד לך, משה? מה אני מנסה להגיד לך פה בעצם? שכאילו, כל הדברים שאומרים, לפי דעתי מה שאתה אומר לי, כאילו, כל הדברים שאומרים לי בקטגוריה של הכדורגל והמשחק והזה, לא צריך להיכנס לי לחיים האישיים שלי, לא קשור לכדורגל. בול. בתור בן אדם, אתה בן אדם טוב. בלי קשר לניצחונות ולהפסדים שלך. בלי קשר, אוהבים אותך בבית, אוהבים אותך במשפחה. אתה אדם טוב. אתה משחק כדורגל, זה מה שאתה אוהב. יש לך חוץ מהכדורגל עוד דברים. והכדורגל לא צריך להגדיר אותך בתור בן אדם, כי בתור בן אדם אתה יותר מזה. אתה מבין רגע? בעצם אולי מה שעשית מאותו משחק, זה לקחת על עצמך את החוויה הזאת שהשחקן ההוא זרק לך מילה, ובעצם מה עשית? מה עשית לעצמך ברגע הזה? הכנסתי את זה כאילו לנשמה שלי. לגמרי, ולחיים שלך. אז בוא נוציא אותה, מה אתה אומר? בוא נוציא את ה... יאללה, סבבה. כי האמת, שזה לא באמת נכון, שהקטגוריה של הכדורגל תגדיר מי אתה בתור בן אדם. אתה גם כדורגלן, אבל אתה גם בן, ויש לך אחים, אחיות? כן, יש לי 4 אחים. ואתה גם אח, ויש לך גם תחביבים, אני חושב, ואתה גם תלמיד, נכון? ואתה גם, זאת אומרת, ואולי יש לך תחביבים שאתה אוהב, זאת אומרת, שאתה אוהב פיצה? פיצה אתה אוהב? מאוד. אז תחשוב עכשיו על פיצה, שלפיצה יש משולשים. אוקיי. ויש את המשולש של הכדורגל, יש את המשולש של החברים, יש את המשולש של המשפחה, יש את המשולש של הלימודים,
מה אתה עשית? אתה אמרת בגלל משולש אחד שהפסדתי, המשולש משפיע על מה? על כל המגש. על כל המגש. נשמה, אתה המגש, והמגש הזה הוא הרבה יותר מהכדורגל. זה לא אומר שאתה לא רוצה להיות מספר אחד בכדורגל, זה עדיין נשאר. אתה רוצה להיות הכי טוב בכדורגל, אתה רוצה להיות מספר אחד, אתה רוצה לשאוף, אבל אתה לא נותן לתוצאות של הכדורגל, או למה אומרים עליך, להשפיע ולהגדיר את מי? את עצמי. את עצמך. אז מה אתה מבין? הבנתי. כן, עזרת לי. עזרת לי להבין כאילו שמה שאומרים לי בכל קטגוריה, כדורגל או תחביבים או חברים, לימודים, לא צריכים להשפיע עליי על כל שאר החיים שלי. למה? כי מה באמת יש לך בלי קשר לכדורגל, לחברים, ללימודים? מה יש לך? אני לא בטוח. אני כאילו, אגלה מה לך? לענות? יש לך את עצמך. מה? יש לך את עצמך. הבנתי. ומי שאתה, והשאיפות שלך, והמטרות שלך, הם מעולות שהם יהיו. בכדורגל, בלימודים, בהצלחה, כל מה שתרצה להשיג. אוקיי? אבל מה שחשוב שתשמור, בדבר הכי חשוב, זה שכל עוד נתת את עצמך, והיית כל כולך שם. אוקיי? לא הפסד הופך אותך לבן אדם גרוע, כמו שניצחון לא הופך אותך עכשיו למלך העולם. אוקיי? ווינר אמיתי, שומר וזוכר, שהוא בן אדם טוב ובעל ערך, והערך שלך תמיד תמיד נשמר, אוקיי? אוקיי. סכם לנו את הטיפ. כל דבר שאומרים לי מחוץ לחיים האישיים שלי ולעצמי, אני לא צריך לקחת אותם אישי, כאילו אני לא צריך לקחת ללב. אתה יודע מה, גם אני אגיד לך עוד משהו, נכון השחקן הזה שאמר לך, שנתן את הגול ואמר את מה שהוא אמר, נכון? נו. עכשיו, אני לא יודע מי הוא בכלל, אבל לך תדע שהשחקן הזה אולי לא שיחק חצי שנה, סתם אני אומר, כן? יכול מאוד להיות שהיה לו יום מה זה גרוע בבית, יכול להיות שאין לו חברים והוא הכי עצבני בעולם, יכול להיות שהוא עובר מה תקופה קשה, וזו הייתה הדרך שלו להוציא. הוא נתן גול, הוא בכלל לא כעס עליך ולא ירד עליך, הוא סתם הוציא את העצבים שלו. אז לא לקחת אישית את מה אולי היה לו יום קשה, אולי עובר קשיים בבית, אולי לא הולך לו בחיים, אולי הוא כבר שנתיים לא נתן גול, אז הוא הוציא את זה לא עליך, הוא הוציא את זה פשוט מעצמו. וכשאתה בעצם מסתכל על התמונה הזאת, לא הכל נגדי, אלא בעצם זה חלק מהמשחק, אז אתה תוכל לישון יותר טוב. איך אתה מרגיש עכשיו? הרבה יותר טוב, באמת עזרת לי המון. נהדר, אז מגיע לך לישון טוב, מגיע לך להתעורר טוב, מגיע לך להרגיש שווה, אתה ווינר רק מעצם זה שעלית לפה, כולם פה מוחאים לך כפיים, ואוהבים ממש את מה שעשית פה. תודה רבה. ושיהיה לך חיבוק גדול, ואני מחכה לשמוע בשידור הבא, איך זה יהיה. טוב, אהובים ואהובות, 12:10, התחלנו שידור ב-10, אנחנו נסיים פה את השידור, ואני אומר מראש, אני הולך לעשות איתכם עוד שידור כזה, בוודאות, אני אתכנן את זה לשבוע הבא, בסדר? נעשה את זה בשבוע הבא, אני אפרסם, איפה, תכתבו לי רגע בצ'אט, איפה לעדכן אתכם, באינסטגרם, ומאיפה אתם נמצאים, אני לא יודע, שתפו אותי רגע. אני יכול להגיד לך איפה אני נמצא? כן, משה, איפה אתה נמצא? אני בדרך כלל באינסטגרם, טיק טוק, יוטיוב, באחד הרשתות האלה. אוקיי, אז מה ואפשר לשאול אותך עוד משהו? אני רק ארשום את השם, משהו קטן, כי אני רק רוצה לרשום את השם של שתוכלו להצטרף, כן. אתה אמרת שזה בלייב ביוטיוב? כן. אתה יכול להגיד לי מה הערוץ? בטח. רגע, אני מראה לכם. אוקיי. רק שנייה, אני משתף איתכם את האינסטגרם שלי, תסתכלו שם, אני אעלה סטורי עם תאריך ממש בקרוב. אני מאמין שעד... הנה, אני משתף איתכם. איתן עזריה, אוקיי. תסתכלו פה. אפילו תצלמו מסך, אם אתם צריכים. אוקיי, רואים? בסדר, יש? סבבה, רואים? זה גם ערוץ יוטיוב? אוקיי, איתן עזריה, בערוץ היוטיוב, פשוט תרשמו ככה, אוקיי? רגע,
אוקיי? איתן עזרא ביוטיוב, נכנסים לזה, ואתם תוכלו למצוא שמה את הערוץ, בסדר? אוקיי, תודה רבה לך. עדכנו אותי שראיתם, קיבלתם, יכולים להיכנס לשם, ואנחנו נעשה לנו עוד שידור כזה, שיהיה לנו כיף. אז אלופים ואלופות, היה לי כיף, היה לי מיוחד, אתם סופר מיוחדים, ובאמת היה לי אחד השידורים היותר מרגשים בטח עבורי. אז תודה לדניאל שהיה איתנו, תודה לכם שבאתם לשאול, אנחנו הולכים לעשות עוד אחד כזה, ומההתחלה נעלה לשאלות ותשובות על כל מה שעובר לכם. יאללה אלופים, ביי ביי, להתראות. להתראות, לילה טוב. ביי ביי.